האמת שניסיתי להכין איזה פתיח, חשבתי להכין איזשהו פתיח, אבל המצב המשוגע שאנחנו חיים בו קצת ערף את הקלפים, אז כמובן שאנחנו נדבר על החמישייה המטורפת של מכבי חיפה, אבל קודם כל אנחנו כפודקאסט אנליסטים רוצים להרכין ראש לזכרו של אחד מהמאמנים הכי גדולים שהיו בכדורגל הישראלי, דרור קשטן, זיכרונו לברכה, שלמי שלא יודע, גם אימן במכבי חיפה. בשנות ה-80, לקח שש אליפויות, אימן את נבחרת ישראל, הצמיח את תינוקות קשטן, ובאמת עבדה גדולה לכדורגל הישראלי, וכמובן כל זה גם בצל הפרשה של סגיב יחזקל, שנמצא אי שם בטורקיה, כרגע נכון לרגעים אלה שאנחנו מקליטים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה מצבו, יצא מחקירה, לא יצא מחקירה, יש הרבה דברים מעבר לכדורגל, אנחנו ננסה לשים את הדברים... גם לדבר עליהם, גם לשים אותם בצד, נעשה הכל מהכל ונכין לכם פרק משולב שינתח את המשחק מול מכבי פתח תקווה, את הניצחון הענק 5-0, וכמובן שנתכונן לפני סכנין, והנה, אז תמיד אני אומר שאופטימיות זה שם המשחק, כמעט בכל דבר. מכבי חיפה בתוך שבוע, שבוע וקצת, מצמצמת את הפער לשלוש נקודות, אם ניקח בחשבון, שמכבי חיפה גם ירדה לנקודה, גם אתמול פרצו לדשא אוהדי מכבי תל אביב, לא אמרתי כלום, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אז הפער היה אמור להיות שתי נקודות, כשהרכב שאלוהים יעזור לי, כאילו לראות את השחקנים שלא משחקים, לעומת אלה שמשחקים, שוב להוריד את הכובע בפני מכבי חיפה, בפני מסיידגו. אז פרק 394 של האנליסטים כאן מעיר הקודש חיפה, מול פני האנליסטים וכבס התקשורת. אנחנו יוצאים לדרך, הנה האנליסטים שלי כבר באולפן, שלום, בוקר טוב. דור וייס, מה העניינים? בסדר גמור, מה נשמע? בסדר גמור, הכל טוב? כן, רגוע. רגוע, רגוע. כן. זיו מלאכי, מה שלומך יקירי? בסדר גמור, בסדר גמור. אתה התאוששת מ... מנאום חוצב הלהבות שלך, שקיבלתי תגובות לא נורמליות, שאנשים רצו לעצור, לצאת מהאוטו באמצע הקים, שפשוט לעמוד ולמחוא כפיים. אני חושב שזה אחד הפרקים הטובים שהיו לנו. קודם כל זה היה פתיח, נראה לי, אני קיבלתי הרבה תגובות, גם על החלק שלי וגם על הפתיח כולו, כי זה היה 10 דקות כאלה שהתלבשו, אתה התחלת עם הדירה להזכיר, שבאמת היה מעל הכל, ואז אני הגעתי עם הנאום המי אתם בכלל, שלא נאמר אגב בהתנסות, אני חייב רגע לתקן את זה, רק רציתי להגיד שזאת הגישה שכאילו אני חושב ש... הונחלה למשחק הזה. תשמע, הרי מכבי תל אביב בכלל, זו הגישה שלהם. אנחנו מכבי, מי אתם בכלל? אז אתה יודע, כפרפרזה באת ועשית את זה לגמרי. אנשים גם שכחו שזה בא מהיהירות של אנליסטים מכבי תל אביב שהתראינו אצלנו, וקודם כל כל הכבוד שהם התראינו גם בפרק אחרי. אגב, סחטן עליהם, וגם באו כאילו מאוד תנועים וענבים באותו, בפוסט. לא הייתה להם ברירה, בדיוק. לא, אתה יודע, אתה יכול להגיד, שמע, היינו ככה והיינו ככה. הם באו, אמרו, כל הכבוד, נתתם הצגה, לזכותם יאמר. באמת, אני אומר, לזכותם יאמר, אתה יודע, אתה יכול להיות קטן ולא להכיר במציאות ולא זה, אבל הם באו ו... נתנו את הכבוד ופרגנו, וכן, עם כל הטרשטוק הספורטיבי, סחטן שאתה יודע לתת טרשטוק, וסחטן שאתה גם יודע לקחת את זה למקום. אני חושב שיש כאן עניין גם של מסר קצת שהוא גדול יותר. אתמול הגיעו אליי המון המון אוהדים לפני המשחק בחוץ, ליד הבוגר, והסקט שם, ואמרו לי, תשמע, אנחנו מתנצלים, לא האמנו לאופטימיות והכל, ואני חושב שיש כאן איזשהו מסר מאוד מאוד חשוב. גם ברמה הספורטיבית, ואני זוכר את השאלה ששאלתי גם אותך וייס ואת עמיגה באותו פרק, ואמרתי כאילו, אתם עכשיו מרימים דגל לבן? זאת אומרת, אין סיכוי בשלב כזה מוקדם. אז נכון ש... אתה יודע מה, זה תסריט שגם הפתיע אותי, שאנחנו צמצמנו את הפער כל כך מהר, ואמרנו שקצב צבירת הנקודות החריג של מכבי תל אביב, ותגיע איזושהי נפילה, ויגיע העומס, והנה גם העומס פוגע בנו ג'אבר, אנחנו נרחיב עליו. אבל בסך הכל היה משחק, באמת משחק נהדר, תכף אנחנו נעבור לסיבוב המהיר. גם אני רוצה לתת את הקרדיט לאמיגה, שאתמול כתב לי את הטקסט, לפני אנחנו מעלים הרי באינסטגרם, וזה טקסטים, סרטוני וידאו, לפני כן, תודה נתונים לקראת משחק, ועל פי כל הניתוחים שלו, ככה צפה שזה יהיה משחק רב שערים. עוד מעט אנחנו ניתן את הסטטיסטיקה מול רן קוז'וך. מה קורה שמכבי חיפה פוגשת את רן קוז'וך? אז כבר 30 שערים מכבי חיפה כובשת לרן קוז'וך בשבעה משחקים, שזה המון.
וואו. המון, המון, המון. לא הכרתי את זה. זה כן, מתאים לנתון תיקייה של דור. אז הנה, הייתה... המיגה הוא ורסטילי. כן, הוא כן. גם נותן תיקיות. בדיוק. קודם כל, המיגה מתגעגעים אליך. כן, כן, מתגעגעים אליך. רוצים אותך פה. הוא, אני אגיד לך מה המיגה עשה. הוא לא עומד בעומס משחקים, הוא גם בטח, יש לו לא, מתיחה, אני, יש לו מתיחה. אני אגיד לך מה, המיגה עם הבלונים סיים את העונה, כבר לפני שבועיים, אמר, אוקיי, יש לי עכשיו לוז פנוי, אני אתחיל לקבוע כל מיני דברים, לקראת החתונה, אני. אבל לא לקח בחשבון, וואו, איזה מבול. לא ישמעו את זה בשביל, לא ישמעו את זה. יכול להיות שכן, אולי זה ישמעו. משיב הרוח ומוריד הגשם, כך אומרים. אותנטי, זה אותנטי. כן, כן, אז יש... יורד פה גשם בטירוף, כאילו שומעים פה גשם, שנייה. גשם זה לפות, אבל כיף. גם מבול של שערים היה אתמול, בכלל חוויה אתמול. אני רוצה קודם כל להגיד תודה להמון אנשים. אני לא אזכיר את כל השמות, אבל גם חברת פוינטר וגם... וואו, אני לא רוצה לפספס אף אחד, אני אבדוק את השמות תוך כדי השידור, ולהגיד להמון אוהדים יקרים שלנו, שאתמול תרמו לי למעלה מ-15 כרטיסים לתת לחיילים, והצלחנו לזכות, ועדן רוף שלנו, ומלא מלא אוהדים, אני אקריא את השמות, שהצליחו לזכות אותנו, לתת כרטיסים לחיילים, שיצאו אתמול ככה מהמילואים, או כאלה שיצאו לאפטר, והצליחו להגיע למשחק אתמול בזכותכם, אז תודה רבה, תודה רבה, זו מצווה מאוד מאוד גדולה, וכיף שאנשים ככה יצאו, ואתמול גם ישבתי עם חבר יקר, עם עדי פנחס, ככה בבוקס למעלה, ישבנו גם עם אבא של שון וזה, והיו שם, הקטע שבבוקס ליד, אנשים ראו אותי, אז אמרו לי, וואלה, קמסה, בוא תיקח צ'ייסר. אז אמרתם, אתם יודעים, על כל גול אני אקח צ'ייסר. וואו, אז תקשיב לי טוב. עכשיו לא רק זה, עכשיו היה צ'ייסר, ואני לא שותה, עכשיו אתה יודע, לא אומרים... גוני נאור דפק אותך. לא נעים, לא נעים. עכשיו אתה לוקח עוד צ'ייסר, ואז אמרתי להם, אתם יודעים מה? בוא נראה גם מה קורה עם מכבי תל אביב. עכשיו, ריינה מובילים, כבר שתיים. זה רק סיבה למסיבה, אין פה שום דבר שיעצור. ולא רק זה, גם עכשיו, איך שגוני נאור נראה לי שם את הגול, עודין דוד, גם הייתה שם שריקת סיום, בקיצר אחיך גמר על הרצפה. קודם כל, גוני נאור זה גול לצ'ייסר בלי קשר, אם התחייבת או לא התחייבת, אחי, זה גול שאתה רוצה עליו צ'ייסר. גוני נאור זה, אתה חצי בקבוק, אתה צריך לגמור. אז יצאתי אתמול בשן מעין, נמשכתי להירגע כדי שאני אוכל לנהוג, אני לא שותה אלכוהול, אז בכלל לא בכלל מאוד כאן, אז תודה רבה לחבר'ה שפינקו אותי. וזהו, אז בוא נעבור באמת לסיבוב המהיר, אני מתחיל איתך, זיו מלאכי, הסיבוב המהיר שלך. אני חוזר קצת אחורה למה שאמרת מקודם, אני הסיבוב המהיר שלי לצערי דווקא אפילו ביום שמח ספורטיבית כזה לא קשור לכדורגל, כן. אני מאוד מאוד רוצה להביע תמיכה בסגיב יחזקאל, במעשה שהוא עשה, בסיטואציה שבה הוא נמצא, לא נראית לי סיטואציה נעימה בכלל, לפי מה שאני קורא עכשיו הוא במעצר, במדינה שאתה יודע, לא נראה לי כיף להיות בה במעצר, אז אני, אין לי הרבה מה להוסיף, אני מקווה שהוא יהיה פה בקרוב ושהוא יצא מהסיטואציה הזאת. אני מאמין שכן, והכל בסדר, כאילו לא צריך גם לקחת את זה למקומות השליליים כרגע, אבל אני רוצה להביע תמיכה במעשה שהוא עשה ובסיטואציה שבה הוא נמצא ובו עצמו. אז רגע, לפני שאנחנו עוברים לסיבוב מהיר שלך, דור וייס, אז בוא קצת נרחיב על זה, אם כבר. אז יש כאן הזדמנות, אתה יודע, בכל תסריט פסימי יש משהו אופטימי. אתה רואה את מכבי חיפה מחזקת בעוד... הוא לא יכול לבוא, הוא לא יכול לבוא. הוא יכול. הוא יכול לבוא, הוא לא יכול לשחק. לא, אז הוא יכול. אתמול ראיתי בטוויטר שעורך דין כתב שבגלל הסיפור המיוחד הזה, אז יש אופציה שהוא יכול לשחק בקבוצה שלישית. אני שואל, האם שחקן, אתה יודע, אני חושב כרגע על עדן קרצב. עכשיו מדברים על נטע לוי היום, ראיתי פורסם בערוץ הספורט על נטע לוי, אני חושב שזה חלום מתוק מדי בשביל להביא את נטע לוי. מיוחד אחרי הפציעה של ג'אבר, אנחנו נדבר גם על הנתון, עמיגה שלח לי איזשהו נתון ששווה מאוד לדבר עליו בהקשר של ג'אבר, אנחנו נדבר עליו ונאחל לו כמובן החלמה מהירה, זה נראה לי משהו כמו בין 3 שבועות לחודש וחצי, משהו כזה. אתה יודע, במקרה שלנו 3 שבועות, חודש וחצי זה שמונה, חצי כן, עונה, זה 8-10 משחקים, זה כאילו... מטורף, אבל בוא נדבר רגע שנייה על חיזוקים לפני שאנחנו נצלול לעומקים ונדבר על כל מה שצריך, סגיב יחזקאל זה שחקן שמכבי חיפה צריכה לשים עליו את היד, אני רק אומר, אני הייתי יחד עם סגיב יחזקאל כשהייתי באשדוד מזמנו, שחקן נהדר מקצוען, הוא גדל במכבי תל אביב, הוא דריבליסט נהדר, יודע לשחק, ברדה עשה איתו שיפטינג יפה שהוא העביר אותו למגן הימני, הוא משחק גם ווינגר ימני, שחקן נהדר, גולר, איך שלא תקראו לזה, מכבי חיפה צריכה לשים עליו יד, אתה יודע, אתה צריך להגיד, כל שחקן ישראלי טוב, תביא, שאלה אם זה עמדה,
שחסרה למכבי חיפה, או עמדה שאתה מביא? אני לא... תראה, קודם כל, כמו שאמרת, כל שחקן ישראלי טוב שאפשר להביא, צריך להביא למכבי חיפה, לחזק את הסגל. לגבי העמדה שלו, העמדה שלו, מגן ימני, אנחנו די סגורים, קיצוני ימני... מגן ימני אתה לא צריך. כן. אני חושב אישית שאם הוא יחזור, יחזור כנראה לבאר שבע, אבל מכבי חיפה... לא יכול לדעת, אתה יודע, עניין של מזכורות וכל זה, אולי מכבי... דודו דהן זה הסוכן שלו, עכשיו אתה יודע, הוא מעביר את הכל ליאנקל'ה, לך תדע. מגן ימני פחות אנחנו בחוסר, בוא נגיד יש שם את... יש לך את אילאי ואת סונגרן, קנדי. קנדי, אילאי וסונגרן. נכון. אתה כאילו לא צריך עוד אחד שם, ו... ווינגר, חלוץ שני. הוא שיחק אגב יותר מגן או כנף בקו חמש, כאילו בקו שלושה בלם. כן. שאנחנו עכשיו כבר פחות משחקים בו, למרות שיכול לתת אופציות כאלה, בתור כנף, אתה יודע, כן יכול להיות שהוא ייתן את ההחלפה הזאת לחלילי, כי חלילי לא יכול להמשיך לרוץ כל העונה, ואני לא רואה דור תקנט אם אני טועה מישהו שיושב בול על הבלטה הזאת, אז כן, בהקשר הזה הוא יכול להתאים. לא יודע. תשמע, אתה... הוא שחקן טוב, כאילו, כן? הוא לא... בוא נדבר על קרצב. תשמע, קרצב זה יכול להיות, במיוחד עם הפציעה של ג'אבר, זה יכול להיות לסגור לנו את החור באמצע. אני גם, אבל השאלה גם, כי הזכרתי שרק בנתניה, והוא שיחק גם כאילו בטורקיה, זה גם... שוב, עדיין, אני חושב, בגלל המצב, אתה יודע... זהו, יכול להיות שיש פה איזה... יכול להיות שיש פה איזה... כי הוא גם פרסם איזשהו סטורי, כאילו להשאיר את החטופים, ואז עכשיו גם... נגיד שהחבר'ה שם צריכים להיות זהירים, בוא נתחיל מזה. צאו משם, כל הסטורי הזה, שיהיו רגע זהירים, מעל הכל, באמת, לפני הכדורגל, שיהיו רגע זהירים עם עצמם. קרצב זה עמדה שיש לנו במחסור, לא, אי אפשר להגיד שלא. קרצב, אני חושב שקצת הדעות לגביו חלוקות, הוא מצד אחד נתן איזושהי עונה אחת מאוד טובה, בצד השני הוא היה, יש לו חסרונות די ברורים שרואים אותם גם. אבל שוב, אני חוזר לעמדה הראשונה, אנחנו די חסרים בסיפור הזה של הקישור אחורי. ג'אבר עכשיו, כמו שאמרת, כמה, ארבעה שבועות, אם לא יותר? לפחות, לפחות, כן. זה הרבה משחקים. תשמע, העניין הוא גם, אני מנסה לחשוב על... יש לנו חוסר בעמדות עם בוודאות. מיודענו, ואני גם אקדיש את השם של הפרק בשבילו, גוני נאור, תשמע, זה קשר אחורי. קשר אחורי, שאתמול מחילוץ ושאר, אנחנו נדבר עליו ברצועות, אבל אתה לא צריך לשכוח. קרצה וגוני נאור הם פרופיל שונה, וגוני יותר פרופיל של שש מניע כדור, סטייל, תפס בינות גבוהים כזה, זה בוסקץ וזה יותר מה... יש לך סך כל שתי פרופילים מאוד בולטים לעמדות שש. כן. אחד שהוא מניע כדור, המפורסם בעולם זה בוסקץ וברצלונה, והשני, אחד שמניע את הרגליים של היריבה, מה שנקרא, והגרזן הקלאסי, שזה נגיד קוזימירו, הוא כזה יותר אהב טיפוס של הסיטואציה. גרסה או קולמן, כל אלה, כאילו. אז אנחנו מדברים על קרצב ועל גוני נאור, הם כאילו שני טיפוסים שונים, גוני נאור הוא יותר בסטייל של הנעת כדור, וקרצב הוא יותר בסטייל האגרסיבי, יותר יכול להחליף את ג'אבר באגרסיביות באמצע, וזה יותר יותר מה שחסר לנו. גוני ייכנס לעמדה הזאת עכשיו, כי אין שחקנים. נכון. זה ברור. אבל כשאתה מדבר על פרופילים, אז קרצב הוא יותר מה שחסר לנו כרגע. לא, כי אני מנסה להסתכל, אני כבר יהיה איתך בסיבוב מהיר מבטיח. לא, אני אני מנסה להסתכל כרגע, כי החלון פתוח. תרשום את החוב הזה אגב עליו, לא אני לא התחלתי את הרוב הזה. החלון פתוח, ינואר. כן. ועשית כבר שני רכשים מהותיים, שזה קני סייף וגדי קינדה. ושחקן שבדרך אולי. וכן, לוסובוי הזה, עוד פעם, אנחנו לא טעינו על קנקנו, לא יודע מה מימו, אבל אני שואל, החלון פתוח, אני בטוח שהחבר'ה של הסקאוטינג ואלברמן, כולם עם הרשימות פתוחות ומנסים לצוד. קרצב מתאים, ממה שצריך. כאילו, ממה שצריך. כמובן שפנוי וגם אפשרי. כמובן שאין שאלה, אם אתה יודע, אתה עושה נטע לביא או קרצב. זה ברור, אבל זה... זה בכלל אפילו לא היה ויכוח, זה כאילו לא... אנחנו מדברים על מה שריאלי, מבחינת מה שיש היום בשוק, אז אין ספק שקרצב זה האופציה הכי מתאימה, וגם נראה לי שהכי נוח להביא אותו, כי זה גם ריאלי מבחינת שכר, מבחינת תקציב, מבחינת הנקודה הזמן שהוא נמצא בה. אבל מעבר מעבר לקשר אחורי, לדעתי אנחנו צריכים לחזק את הסגל בחלוץ. כי יש מצב עכשיו שפירו פצוע, דין דוד פותח, אין לך עוד חלוץ על הספסל. צריך עוד חלוץ. עומר דהן, שקבע שלושה בנוער. כן, לא, זה קטע. אם סתם, אתה יודע, אתה עוד הולך לרצף ארוך, אנחנו כאילו רק באמצע, אם לא פחות אפילו של הרצף הזה. עכשיו גם נכנס למשחק גביע טוטו, הגביע, כאילו שני משחקים מיותרים לחלוטין ברצף הזה, אבל אין מה לעשות, הגביע טוטו הזה בכלל מיותר. כן. אז אם דין נפצע,
אין לך חלוץ. אין, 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 אין כאילו מי ששחק למעלה, זה היה, זה היה, זה כאילו יהיה... בגלל זה לדעתי צריכים לחשוב על חלוץ, אתה יודע, לא עכשיו להביא עכשיו חלוץ טוב, אתה אומר זה... נראה לי שחושבים, נראה לי גם יש את הדיבורים האלה על שון וייסמן, וגם... שגם, אני לא יודע אם הוא פנוי וזה... אתה לא יכול גם להבות את הסגל יותר מדי, אני חושב, אנחנו מיד אחרי הסיבוב מהיר של... כן, קצת נכנסנו... של וייס, כן, אחרי הסיבוב מהיר של וייס, אני רוצה שכן נעסוק בשיטה, שמעתי כאילו ברשת מלא אנשים מדברים על... מכבי חיפה משחקת יותר טוב בלי פיירו וזה, ואת הקשקוש הזה, כאילו, חמישה שערים, ניצחת חמש עם חדרה עם פיירו, וניצחת 5-0 אתמול עם דין דוד. סגנון שונה, נדבר מה עדיף, האם גם וגם, או, או, או. אז יהיה לנו פה דיון מרתק על העניין הזה, נכנס הכל, אבל סיבוב מהיר שלך, וייס. סיבוב מהיר שלי, אני אתן את הקרדיט לילד, ליאור רפאלוב. אוקיי. כן, אפשר אגב להעביר בלעדיו. כן, תשמע, שחקן ב-37 שהגיע אלינו, בוא נגיד, לסיבוב אחרון, עוד שנייה ב-38, התחיל רגוע, אתה יודע, שחס לזה, ופתאום הפך להיות הבורג הכי משמעותי בקבוצה. יש לו, אתמול הייתה הופעה מספר 16 שלו בליגה, 7 שערים, 5 בישולים, מעורב בשער כל 75 דקות. עכשיו, התחלתי קצת, צללתי לנתונים, כאילו מעבר לנתונים האלה, הוא כבש ב6 משחקים, מתוכה מכבי חיפה ניצחה בחמישה. אוקיי. מכל השערים האלה הוא כבש את השער הראשון 4 פעמים. איזה ווינר. הוא אחראי פה על 1-0 של ריינה, אחראי 1-0 של תל אביב, על הגול בדרבי שדי פירק את הדרבי, ואתמול, את השער הראשון גם שחרר את הלחץ. אני רק מוסיף לך זה, הבישולים שלו. בדיוק, אז מעבר לזה, מעבר לזה, אתמול ישבתי אתמול עם חבר ביציאה, והוא אומר לי, עזוב, עזוב את משהו, כאילו את המספרים שלו, אתה רואה את השחקן, איך הוא אמר לי אתמול, הוא יצא עם דריבל, עם היכולות שלו לבלגיה, וחזר שחקן עם חוכמת משחק, זה מדהים. בסדר, אנחנו אומרים את זה כבר כל פרק, שמעתי אותך אומר את זה 200 פעם, בוא נדבר יותר מספרית. מעבר לזה, אתה יודע, בתקפית אנחנו יודעים מה הוא נותן, הסתכלתי על החלק ההגנתי שלו, הוא נכנס בליגה, בממוצע למשחק, ל-20 מאבקים. 20 מאבקים בליגה בממוצע, במשחק, 6 חילוצי כדור, 3 חטיפות, זאת אומרת, מעבר למספרים ההתקפים, הוא גם נותן משהו בהגנה שחקן מ-38 עוד רגע. זה משהו מדהים, זה משהו מטורף, ושפו לליאור, ו... אני רק רוצה לשים שני דברים על זה. אחד, גם הבישולים שלו היו קריטיים, הבישול מול בר שבע, שהוא נתן לדין דוד. נכון, שלא נחשב לו בישול. אה, זה לא נחשב בישול? לא נחשב בישול, כי השוער לקח, ואז דין דוד כבש מהרימון. אוקיי, בסדר, אבל זה, אתה יודע. כן, כדור שלו, והבישול מול ביתר, אם אני לא טועה? זאת אומרת, זה הוא בישל? לא זוכר. יכול להיות. לא משנה, מה שאני בא להגיד, שגם הבישולים שלהם ברגעים קריטיים, הם גם כאילו בגול הראשון של המשחק, או בגול הזה, וזה כאילו גם צריך להוסיף. תשמע, קודם כל, גם חייב לתת קרדיט לדור וייס, שיפור בעברית, משהו לא נורמלי, כאילו מי שישמע את הפרקים. הוא חזר מאירופה, אחי, משופר בעברית. עשיתי שיעור. שלמתי בגלל. לא, גם יודע, אני שלחתי. הוא יצא לאירופה, חזר לשונאים מסוג אחר, אחי. לא, שלחתי לו הודעה, בסיום של הפרק, כיף לראות, אתה יודע, את השיפור בכל מקום. גם יש טעויות, זה בסדר. יש לו מנטליסט, אתה יודע. טוב, בוא רגע, בוא נצלול למשחק עצמו. אז... מכבי חיפה אתמול, נכנס רגע, בוא ניכנס רגע לוואי סקאוט, נראה את הנתונים. רק למי שרצה ומעניין, אז אני חושב ש... בוא נסתכל, הנה, גוני נאור, אני חייב רגע על גוני נאור, האקג'י של השער שלו אתמול, המטורף, 0.06. זה ה... 6% להיכנס, זה גם הרבה, זה גם גבוה. כן. אז הבן אדם אתמול נתן גול בלתי אפשרי, אנחנו נדבר עליו ברצועות. אז ככה, מכבי חיפה אתמול עם טוטל אקזי של 2.91, חמישה שערים בסך הכל, 50, למה אני רואה את זה פה, אני אעשה את זה פה, כאן, אחוזי החזקה בכדור, שזה מפתיע יחסית, זה לא היה כזה דרמטי בלבן, שזה מספר, זה מספר את הסיפור של המשחק, אתה גם... גם עשית מעברים, וגם שיחקת נכון, 54% החזקת כדור, מול 46% של מכבי פתח תקווה, מכבי חיפה בועטת 9 פעמים אל עבר המסגרת, 5 שערים. מה עוד יש לנו? היו 3 קרנות, היו כמה בעיטות חופשיות, היו 10 בעיטות חופשיות, חייב לציין, מכבי חיפה, אתמול עם תרגילים בנייח, למי ששם לב, הסתכלתי על הוידאו אתמול בלילה, התקשיתי להירדם, למרות שחשבתי שאחרי כל הצ'ייסרים שעשיתי, אני כבר אזרק לגמרי, אבל לראות את התרגילים בנייח, אתמול היה תרגיל מקרן,
שהיה אמור להגיע לקני סייף, קני סייף כאילו אף אחד לא באמת שמר אותו. החליק. לא, הוא לא החליק. הוא רץ, אבל שימיץ בא וגנב לו את, גנב לו את הנגיחה פנימה. כן, שימיץ נהיה קצת מוסק, אתה רואה אותו רץ אליך, לא, אתה הולך הצידה. אתה, אם אתה שם, לא, אם אתה שם לב, הרבה הרבה תרגילים מסתובבים סביב זה, גם בנייח ליאור רפאלו ולרחוק. שימיץ? כן. יוני. כן, המון המון תרגילים, אז היה יפה גם לראות את התרגילים האלה. מה עוד יש לנו? מכבי חיפה עם 404 מסירות, 93 התקפות. מכבי חיפה בסך הכל, בוא תוסיף לנו קצת עוד כמה נתונים זיו מלאכי. מכבי חיפה אתמול עם משחק שוב סופר מצוין. אני לדעתי, מעבר לצמצום הפער מול מכבי תל אביב לשלוש נקודות, אתה עומד אותו הדבר ביחס השערים, אולם אתה, כמה הפקעת? תכף נסתכל, תכף נראה את המצב בטבלה, נסתכל על המצב בטבלה, אבל בוא... מה שאני רוצה להגיד זה מתקשר למה שאתה בעצם סיימת איתו. אנחנו עם שער יותר מכבי תל אביב. אנחנו עם 35 שערים. כן, נכון. אנחנו עם 35 וספגנו 13 והפרש הוא 22, והם 34 וספגו 12 והם 22 שערים. הפרש עוד לא הפרש, אבל כבשת יותר. כל ה... כל הסיפור הזה שמכבי התחילה, מכבי תל אביב התחילה את העונה נורא חזק, וחמישיות ורביעיות, הנה אתה פה, הנה אתה פה, כבשת יותר מהם, בוא. פעמיים חמישייה, פעם רביעייה, אז על זה גם צריך לגצת, אני לא הכנתי איזה ניתוח על הכיבושים, אבל יש לי הרגשה שכשאני אחפור על הנתונים שם, אני אמצא איזה משהו מעניין, כאילו, מבחינת האנרציה שלנו במהלך העונה, אבל שני דברים רציתי לומר, אחד, שהוא קצת לא כל כך קשור לכדורי, אוקיי, הוא כן קשור, הרעב. אתה זוכר את הימים הממש ממש טובים של מכבי חיפה, שאתה לא שבע, אתה מבקיע 2, 3, ואתה רוצה עוד, כן. עוד, עוד ועוד. אתמול הקבוצה ב-3 ו-4-0, דוחפת, תן את החרבי, תן את החמישי. כאילו יש איזה רעב בקבוצה לבוא ולתת את השערים, זה לא נגמר ויורד, הסתכלנו גם בעונה הזאת, היו משחקים. גם הנבדל של דין דוד היה גבולי מאוד, היה אפשר לתת על זה גול. לא, תדליק אותי, אני יכול לדבר על דין ברצועות, אבל היה בסדר, היה אפשר להימנע מזה, אבל אני מדבר ברמת הקבוצה כולה. גם, אתה יודע, אנחנו מדברים על זה שיש הרבה חילופים בסגל, וחילופים פה ופצועים, ופה ושם, והקבוצה. רמת המוטיבציה והרעב שלה לטרוף את המשחק, היא שם. היו לנו משחקים העונה שנתנו את האחד, ופתאום הלכו רגע לאחורה, ואני רואה פה גם מגמת עלייה בהקשר הזה, שפתאום אתה מגיע לשני, שלישי, אתה לא שבע בכלל, אתה רוצה עוד. לא רק הקהל רוצה עוד, הקבוצה רוצה עוד. וזה ראוי לציון בענק, אז אני חושב שזה גם זה עוד איזושהי אינדיקציה לשליטה של דגו בסגל וליכולת שלו לשחק עם השחקנים. ושנית, גם אתמול, עוד פעם, אני מזכיר הרבה דברים שקרו בעונות קודמות ואמרנו, יואו, איזה גאוני, איזה גאוני, איזה גאוני. אז ההנחיה הזאת היא תוך כדי משחק ב-3-0 לליאור, לך תוציא צהוב בכוח. כן. ולקורנו, אל תוציא צהוב בכוח, אבל אתה יודע שהוא יעשה את זה. זה קורנו. רגע, הוא ספג צהוב רביעי או חמישי? אמרו אתמול חמישי, אנחנו ספרנו רביעי. זהו, עכשיו הדיבור הוא רביעי. בסדר, עזוב, זה לא המכוון, זה לא מה שכוונתי. אבל השליטה בפעולות הקטנות, גם הנייחים משתפרים, גם הלך תוציא צהוב ברגע הנכון, גם החילופים ברגעים הנכונים, לא עבד עם ג'אבר, אבל כאילו להוציא את איי, לתת מנוחה, להוציא את ליאור, לתת מנוחה, להוציא את זה, להוציא את ההוא, לתת מנוחה, לשחק עם הסגל. יש פה שליטה גם ברמות הקטנות, ותכף נדבר גם על הטקטיקה שזה. טוב, אתה רוצה עוד להוסיף משהו? כי אני רוצה לפתוח תכף את הדיון, דבר? לא, לא. אני רק רציתי להגיד שאני אהבתי שהשחקנים לקחו את האנרגיות מהניצחון האחרון, ומהרגע הראשון באמת ראינו את זה, הם נכנסו בטירוף למשחק, ואני מקווה שימשיכו עם זה גם יום רביעי, כי חייב פה המשכיות. רגע לפני שאני רוצה ככה לדבר על המערך שהוא על ה-4-3-3, וכל אחד, ועל החילופים שהוא עשה בדיוק בכנפיים, ועל החילופים שהוא עשה... דגו בדקה 19-20, משהו כזה. 25 זה קרה השינוי הזה, אוקיי. אני אגיד לך מה יפה בחילוף הזה. הוא החליף את קני סייף ואת אריק סייף פתח בימין. הוא הביא אותו לשמאל. ומבחינת המיקום הממוצע של סייף הוא באמצע. בגלל ה... יפה. אבל אני כן רוצה רגע לפני שאנחנו נדבר על המערך שלה איתו דגו ו... מול מכבי פתח תקווה, על אף שאתה מכבי פתח תקווה קבוצה די חבוטה, אבל כן אפשר לבוא וללמוד המון מהמשחק הזה. בוא נדבר רגע על מכבי חיפה עם פיירו, מכבי חיפה בלי פיירו.
הטענה באה ואומרת שמכבי חיפה משחקת יותר מהיר שהיא בלי פיירו, ואני עוד פעם, יכול להיות שאני חולק על הדעה הזו, אולי בגלל שאני מאוהבי פיירו, יש כאלה שלא מאוהבי פיירו, אמיגה לא הגיע לפה היום, אבל אני חושב שזה, אני לא חושב שזה סגנון אחר לגמרי, כן? כי פיירו לוחץ, וגם דין דוד יודע ללחוץ, אין את המהירות שיש לפיירו, אין את המהירות לפיירו שיש לדין דוד, מצד שני, הוא לא מחלק כדורים כמו שפיירו יודע לחלק, נעשה רגע לדבר איתי על הפרשה הזו. כן, זה מעסיק המון, אני רואה אנשים גם כותבים וגם זה מעסיק המון, ובצדק אגב, אני חושב שזה נקודה ששווה להתעכב עליה. אני חושב שקודם כל ההשוואה הזאת היא קצת עושה עוול לשניהם, כי זה שני שחקנים מסגנון מאוד לא, אני, מאוד אני לא רוצה לדבר על ההשוואה בין השחקנים, אלא על ההשוואה בסגנון המשחק. אני מגיע לזה, זאת אומרת, קודם כל ההשוואה האישית ביניהם היא מאוד מאוד לא נכונה, כי כן. אתה לא יכול להשוות אחד כזה לאחד כזה, כי זה לא בדיוק, זה לא אותו דבר. ואתה צריך להשוות מה הם נותנים לקבוצה ואיך סגנון הקבוצה מושפע. עמיגה אמר את זה, לא זוכר, בפרק שעבר או אחד לפניו, אחת הבעיות במשחק עם פיירו, היא שהוא משפיע המון על המשחק, והרבה פעמים כשזה קורה, הקבוצה לא יודעת להסתגל לסגנון משחק אחר, או לעשות דברים אחרים. זה אחד החסרונות, אבל קודם כל, מי שקצת אוהב את איך ששיחקנו אתמול, את הסגנון משחק, תכף אני אגע בזה, אבל צריך רגע להגיד, הייתה מולנו קבוצה מאוד נאיבית. נכון. היא קבוצה כל כך נאיבית שהיא גם הייתה לא טובה, וגם נתנה לך לשחק. בדרך כלל קבוצות לא טובות לא נותנות לך לשחק. שוכבות על הכדור, אתמול הם ניסו. בדיוק, שוכבות על... זה מתבטא באחוזי השליטה בכדור, נכון. זה מתבטא בהרבה דברים, ומתבטא במרחקים מאוד מאוד גדולים שהיו ביניהם, וזה היה מאוד מאוד נאיבי. אז לפני שרגע מסתנברים מסגנון המשחק המאוד כיפי שהיה, היה גם איזשהו משחק, אני חושב, מול חדרה, שפיירו היה בהרכב, גם מפקת החמישי. ובאנו לפה בדיוק לעזוב את הפקת החמישי, נראית כאילו חשמל. אז זה שנייה רגע כל העובדות מסביב. עכשיו בוא נדבר לעניין עצמו. כן, נתת רביעייה לפני כן, נתת שלישייה לפני כן, ובכולם פיירו היה. נתת עם שניהם שהם היו, אני חושב. לא משנה, עדיין. שני צמדים. צמד וצמד. כן, נכון, אז כאילו זה מה שנקרא ניטרלי, אי אפשר למשוך לפה או לפה, אבל מה שאני אומר ככה, סגנון המשחק כשאתה עם פיירו, זה באמת, דיברנו על זה המון פה, זה סגנון כזה של סנטר באמצע, ואתה מושך את כל הכדורים אליו, והוא מושך את כל המרכז כובד לתוך ההגנה, ואז יש הרבה אפשרויות לפעילויות מאחוריו. יש לזה המון יתרונות, הוא מייצר המון מצבים לשחקנים מסביבו, הוא מייצר המון חופש לשחקנים מאחוריו, ואחת הבעיות שלנו השנה בתור מכבי חיפה, היא שכל זה לא מתבטא דווקא לגולים מקו שני. תסתכל שלמרות כל החופש הזה, אם היינו שחקנים יותר פינישרים בקו השני, הייתה חגיגה. תשמע, אתה גם בא עם, אתה יודע, עם שרי פחות טוב. כן, אגב, זה שרי שנותן את הגולים האלה, ושרי היה לו מלא הזדמנויות לגולים, כשהוא היה פנוי בגלל פיירו. מה שכן קורה, זה נראה הרבה פחות טוב לעין, כי זה נראה כמו איזה חור שחור כזה שהכל נשאב לתוכו, כן. וזה פחות תנועתי ופחות מהיר, אבל זה לא מייצר פחות מצבים, הזדמנויות ואפשרויות למשחק. זה חשוב להבין. כן, מה שקורה עם דין בנוי על סגנון אחר לגמרי. אתמול מאוד מאוד היה ניכר לעין, וזה אגב גם יבוא לידי ביטוי מול סכנין, כי הם חלשים בזה. התנועות הלוחסוניות שלו בין המגנים, כן. בין הבלמים, בין כל חוליית ההגנה. והוא הרבה יותר נע הלוחסונית, הוא לא נע יותר מפיירו. פיירו אגב מאוד דינמי על המגרש. את עמדות המרחקים שפיירו עושה, הוא זז הרבה, הוא גם לוחץ. זה לא נכון להגיד שהוא לא לוחץ כמו דין דוד. אבל דין יש לו תנועה אחרת, לא יעזור, זו תנועה אחרת, שהיא לא למרכז, אלא יותר לאגפים. והוא יותר פותח את המשחק לאגפים, ואז כשיש שחקנים מהירים מאחוריו, וכל מיני כאלה שנכנסים ויודעים להיכנס, זה נראה יותר טוב. ראה ערך הבישול שלו לשון, זה קלאסי, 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 המשחק שאתה יכול לייצר עם דין דוד. אז לא, אבל אתה מגיע מאיזשהו מקום, הוא חותך הימין, השמאלה, ומייצר מצב. לגבי אבל מה שאמר קודם דור, העניין הוא שאתה צריך להבין עכשיו שבמצבת החלוצים שלך יש לך כרגע שניים, אז אחד פצוע, יכול להיות שישחק נגד סכנין, יכול להיות שלא. השאלה אם אתה לא רוצה לבזבז שניים על אותה עמדה, כי אתה יודע שדין דוד גם יכול לשחק כנף, למרות ששם אין לך את הבעיה הזו, אתה יכול לראות שאולי
גם קורנו אתה לא יכול למשוך אותו יותר מדי, אתה לא רוצה לשפוך לאגר להרבה, והשאלה האם הקבוצה יודעת לעשות את השינוי, לא. מתווה הזה תוך כדי תנועה. זה הבעיה שלנו, אני חושב, הבעיה. והידיעה באמת שכשאחד החלוצים פותח, כל הסגנון משתנה. והשני, אם אתה רוצה להחליף, אתה צריך להחליף state of mind שלם, אתה צריך להחליף דיסקט לכל הקבוצה, וזה הרבה פעמים לא עובד. זה לא חלוצים שההפרש או שהשוני ביניהם הוא זה חצי ימינה, זה חצי שמאלה, בסדר, אנחנו עושים. אגב, אחד שני השחקנים הכי אינטליגנטים שיודעים לעשות זה בשניות, זה שרי ורפאלוב, באמת. הם רואים את הדבר הזה על המגרש, והם עושים את ההתאמות שלהם בשניות. כל שאר הקבוצה קשה לרגע, ברגע שהתחילה עם חלוץ אחד, לצאת מהדבר הזה ולהחליף דיסקט לגמרי, לגמרי. וזה למה הרבה פעמים, אגב, אנשים שואלים למה אתה לא מחליף את פיירו בדין בדקה 30, 60, 50, לא משנה מה, כל הקבוצה קשה לרגע לצאת ולעשות מה שנקרא ריסטארט, ולשחק בסגנון משחק שונה לגמרי. וזה אחת הבעיות שלנו בעונה, כי כשאנחנו נתקעים, ויש לך את האופציה הזאת על הספסל, היא לא רק אחד באחד, היא כאילו כל ה-11 צריכים כאילו רגע להחליף משהו, וזה קשה לנו, וזאת הבעיה שלנו. טוב, מעניין, שנעבור לרצועות, יש לנו, יש לך עוד משהו להוסיף לפני כן, דור וייס? המשפט האחרון שלנו, זה כמו שבאתי להגיד. אוקיי. על שדיברנו, על תבניות התקפה, אמרתי באחד הפרקים שנורא מפריע לי שאין תבנית התקפה חוץ מאגב לפיירו, וזה בדיוק מה שזיו אמר, שאנחנו רואים עכשיו דין פותח בשני משחקים אחרונים, אתה רואה פתאום משהו שונה, אתה רואה שמשהו עובד, ואז זה בדיוק מתחבר למה שאומר, שעם החילוף בתוך כדי משחק, אתה משהו תקוע שם. כאילו משחקנים מתחילים בתבנית אחת, שזה פיירו, ארוכים וגב, קשה להם מאוד שונות תוך כדי תנועה. ואם מתחילים עם דין לתנועות לעומק וחיתוכים וזה, אז זה, הם צריכים איכשהו לעשות את ה... אתה יודע, זה עדיין, אני מאמין שזה תהליך למידה, ולאט לאט גם, אתה יודע, כל השחקנים... זה סגל חדש, זה שיטות משחק חדשות, ולאט לאט אני מאמין ש... לא, אני רואה שדגו מצליח להנחיל ולעשות באמת יש מאין בקטע הזה. באמת, שוב, אמרתי את זה בתחילת דבריי, ואני גם אומר את זה עכשיו, ואני מאוד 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 מפרגן ומוריד את הכובע בפני מסי דגו, ובא להזכיר לכולם, כן, דיברנו על זה לפני שידור, שמון אנשים, פתאום אתם נזכרים להגן על דגו, חברים, מי ששמע אותנו מהפרק הראשון, אנחנו מדברים על זה מההתחלה, אז למי שנחשף לאנליסטים דרך הטיקטוקים או דרך השמיקטוקים, בואו תיקחו את הפרקים אחורה, בכלל תאזינו ותבינו על מה אנחנו מדברים, אבל באמת, אני כן רוצה שנייה עוד להתעכב טיפה על זה לפני שאנחנו עוברים לרצועות, על העניין של שיטת המשחק שעכשיו חזרה לה ל-4-3-3, ואני מניח, אתמול אומר מסי דגו בסוף הרעיון, אנחנו לא ריאל מדריד או מנצ'סטר סיטי, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו כל פעם באיזושהי שיטה, אם אתה פותח ככה, אם אתה משנה. אני מאוד אהבתי את זה. היה פעם אחת, הוא אמר את זה באיזה רעיון. מאוד חמוד אתמול ברעיון. הוא אמר את זה פעם אחת. עם סק ועם מילסון. כן, עם מילסון זה היה גדול. כן, הוא רק שזה מצחיק, אתה יודע, כי הוא דיבר, אמר, הלוואי שמילסון יגיע כמה שיותר רחוק, הבעיה ששור משחק עם מילסון. פחות משמעותי. אגב, אני רק רוצה להגיד משהו. אז יכול להיות שזה היה מכוון. לא, אני רק רוצה להגיד משהו. סתם יצא איזושהי כתבה. שואו נבחר לאחד השחקנים שצריך לשים לב אליהם באליפות אפריקה הזאת, והוא אחד ה... לא רוצה להגיד טלנטים, אולי זה כזה. אחד הפרוספקטים המעניינים. רק כאילו זה, הוא לא... פורע את השטרות אצלנו פה במכבי חיפה, אבל יכול להיות שדווקא אליפות טובה, שאנחנו עוד לא רואים אותו באמת, והוא בא מאוד באיחור כבד ובלחמה. אני חושב שבשניים שלושה משחקים שהוא שיחק טוב, ראינו כאילו את היכולות שהוא יכול לתת. כן, ראינו אותו, ואני חושב שלפני המלחמה גם ראינו אותו נכנס ללזון באיזה שניים שלושה משחקים, ואז המלחמה שהוא שיחק רק בחול, שהוא שיחק עם מכבי חיפה באירופה, אני הפחות טוב. לך תדע מעליפות אפריקה. אתה יודע כמה אגב שחקנים יש שם לשים לב אליהם, וכאילו הוא פתאום נבחר לאיזה אחד מהם, זה מעניין. יכול להיות שאליפות אפריקה תעשה שירות לשאו, כמו שהמודלית הוא עשה שירות לחג'אג' וחלילי לצורך העניין, לפיינגולד וחלילי, שלפני המודלית הוא אף אחד לא לקח אותם כאופציה בכלל להרכב, אגב יכול לסגל, ויכול להיות שזה אליפות טובה באפריקה, את... כן, אי אפשר לדעת. טוב, בוא נדבר, אז רגע, דיברתי על השינויים, כאילו, על השינויים בשיטות, אז כרגע זה משהו שהוא עדיין צריך להיות ורסטילי, הוא לא צריך להיות מקובע. אתה מדבר על המערך, לא, על רק, המערך. לא רק דין מול פירו. לא, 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 זה כבר סיימנו. אני חושב שלדגו אין הרבה ברירות, אני קצת נשמע כמו תקליט שבוע הרבה פעמים, אבל תתקח בחשבון עכשיו את כל הפצועים שיש והיעדרויות. אין לו הרבה יותר מדי ברירות, אלא להיות גמיש. אני מכיר איזה משפט של... זה פעם אחת באחת
פגישות העסקיות, שעשיתי, מפגשתי עם איזה מישהו בחברה, והוא אומר, אנחנו חברה של עקרונות. העיקרון הראשון הוא להיות גמישים. גדול. אז אין לו, הוא מאמן עם עקרונות, והעיקרון הראשון הוא להיות גמיש. הוא חייב להיות גמיש. גדול, זה משפט גדול. טוב, בוא נעבור, רציתי, לא סיימת משפט הקודם, אמרתי שמאוד אהבתי לשמוע, שהוא אמר את זה בתחילת עונה, שהוא מתכונן לכל יריבה, אז יצאו לבוא מרחוק מכבי חיפה, אנחנו צריכים להתכונן אלינו. גם בכר היה עושה את זה. ואני מאוד אהבתי את זה שהוא אמר אתמול, שאני מול כל יריבה, זה גם נותן כאילו, מכבד גם את היריבה, וגם הוא רואה שהוא מאמן שהוא, כמו שאמרנו, הוא רוצה ללמוד, והוא חוקר והכל, וזה מאוד יפה מבחינתי שהוא מתאים את השיטת משחק ליריבה שעומד מולו. כי בוא נגיד שזה שתי שיטות שונות לחלוטין, וזה באמת בהתאם ליריבה איך לפתוח. כן, בסדר, ולעשות את זה בוורסטיליות. בוא נעבור בבקשה אל הרצורות. רגע, שתי דברים טקטיים על המשחק לפני. לא, טקטיים, זהו, עד עכשיו דיברנו מסביב, עכשיו טקטיים. כן חשוב לשים לב, אנחנו הופכים להיות קבוצה לוחצת. למי שלא שם לב לזה, ואתמול זה היה מאוד מאוד ניכר לעין, כמו שאמרתי, אתמול זה היה מול קבוצה קצת נאיבית, אבל מול מכבי תל אביב, מול מכבי תל אביב בדיוק זה, מדד הלחץ שלנו, דיברנו עליו, מדד ה-PPDA, כמה מסירות עושה היריב בשטח שלו לפני שאתה עושה עליו פעולת לחץ, מתחיל בתחילת השנה איפשהו שם באזורי 5, 5, 7, 5, 8, 5, 7, ומטפס במשחקים האחרונים ל-7, 8, 9, 10 ואתמול 12. וואו, יפה. אנחנו לאט לאט, דגו מגביר את החוגה שם על הנושא הזה של הלחץ, וזה עובד לנו, והוא עושה את זה גם טקטית מאוד מאוד לבעיניי חכם. רוב הקבוצה לוחצת, ובניגוד ל... ובגלל שיש לנו לפעמים בעיות עם העברים ובעיות עם כל מיני גולים כאלה, אתמול זה היה גם מול מכבי תל אביב, אבל אתמול היה מאוד ניכר לעין, שלושה נשארים מאחורה. זה היה תמיד פיינגולד, שון ושימיץ', וזה פתרון טוב שדגו מצא. הוא אמר, אוקיי, אנחנו לוחצים, אבל יש גם תוכנית לאם עוברים את הלחץ רגע, וזה מייצר שם איזשהו לפעמים קצת בור במרכז המגרש טיפה, אבל הוא מתמודד איתו עם זה שיש שלושה מאחורה, וזה מעכב מאוד את ההתקפה של היריב. אז אנשים שפו. אנשים גם צריכים להבין שלחץ טוב הוא בעיקר תאום טוב. אז זה לוקח זמן, וברגע שחקנים מתאומים, אתה יודע מי יוצא ללחץ, מתי, אם שוברים לך את הלחץ, מי השני שיוצא ללחץ, וזה עניין של תאום, וכל הכבוד, אתה יודע, יש מכבי חיפה עוברת על זה, לפני שאנחנו עוברים לרצועות, אני רק רוצה לספר שוב, על הסדנה שלנו, הסדנה לחברות ולארגונים Game Changer, שברוך השם, הייתה לנו בגלל המלחמה, ככה נעצרנו, דיברתי על זה אז בפרקים, אנחנו עושים סדנה לניהול ולניהול ארגונים דרך עולם הכדורגל באצטדיון סמי עופר, אחד הדברים היותר כיפים שיש. חזרנו לעשות את הסדנאות האלה, אז חברות גדולות, מי שרוצה, אתם רוצים לדעת להיות מנהלים טובים יותר, אתם רוצים לדעת לעבוד בצוות טוב יותר, אתם רוצים להבין איך להיות מנהלים טובים דרך עולם הכדורגל ולעבור יום בסמי עופר מטורף, כנסו לאתר kabesa.co.il, כנסו שם, אתם תראו Game Changer ותוכלו להזמין. אני יחד עם הדס דרור, אנחנו עושים באמת יום מדהים. בואו נעבור אל הרצועות, אז נתחיל איתך דור וייס, שריף קיוף, אתמול גם צמצם רווחים, הסגירה, עשה מה שהוא צריך לעשות. אני אגיד לך מה, אני הגעתי למצב עם שריף קיוף, שבא מול שחקן באחד על אחד, אני רגוע. וואלה. כן. אתה יודע, דיברנו על זה תחילת עונה, שאתה כל בית על השאר אתה רועד ולא יודע מה קורה. ואתה רואה שמשחק למשחק שריף, הוא לא צריך אותו כל המשחק, אבל כשצריך אותו הוא שם, והיה אתמול את המהלך הזה טוקלומטי בחצי השני לדעתי, שהוא עמד יפה, סגר את הפינה, צמצם את הפערים, ושפו, אתה רואה גם שהוא עולה בביטחון יותר לכדור הגבוה, הוא מנסה לשחרר יותר כדור מהר, יותר נכנס למשחק, יותר צובר ביטחון למשחק למשחק, ובינתיים הוא באמת במגמת עלייה, ורק שמשיך ככה. הוא גם, אני חושב שגם ליאור ציין את זה ברעיון אחרי בסוף משחק. הוא היה שם ב-2-0 עם העצירה הזאת שהיא סופר משמעותית. נכון. כל משחק אגב, כל משחק הוא נותן את ההצלה הזאת. שמשרה אותך במשחק. בדיוק, לא בדקתי את זה עד הסוף, אבל זה תמיד או ב-1-0 או ב-2-0, שאתה כאילו צריך את זה. זה לא איזה הצלה שהגיעה ב-5-0, אתה יודע, או במקומות כאלה.
בזמן חשוב, הוא גם יודע להוציא את ההתקפה מהר מאוד, אתה רואה אותו כאילו מדייג עם היד על כמה שחקנים. כדורים ארוכים שלו בשיפור. שיפור, עובדים איתו יפה, כל הכבוד. אנחנו רואים באמת... כן, רואים שיפור, כל העניין הזה שגם של נייחים וגם של שוערים. שפו גדול, בוא נדבר על מיודענו שימית, שאתמול עשה לי איזושהי התקפת לב אחת. זה גם מול מכבי פתח תקווה, הוא חיים. הסיפור כבר היה כתוב שהוא כאילו ייתן את הדבר הזה. כן, אבל סך הכל עוד משחק טוב של שימית, או שאתה חולק עליי? אתה עושה לי פרצוף? לא, אני לא חולק עליך, אני עדיין קצת עם ה... עם הזיכרונות של ה... בדיוק. אהבתי שבמסיבת עיתונים של ההכנה למשחק הביאו דווקא אותו. זה קטע כזה דווקא. אה, כן, לא ראיתי, אוקיי. דווקא הוא היה במסיבה, ודווקא היה כזה מגניב כזה... אז תראה, נשים את זה רגע בצד, הייתה לו את ההחזרה האחורה הזאת, זה כאילו איזו בעיה קבועה שלו כזאת, שכאילו יש את הקטע הזה שם, אבל... אבל חוץ מזה... אתה צריך לשמוע, קודם כל אתה צריך לעשות סריקה. אתה ימין ושמאל לראות מי רק מי זה היה יהושע. הוא עשה אותה, אבל עשה אותה מוקדם מדי. הוא עשה אותה רק כשהוא התחיל לרוץ לכדור, ואחר כך הוא צא... ואני גם לא אתפלא, אגב, עם אחד הטריגרים, הרי רן קושוך הוא מאמן של לחץ, ומאמנים של לחץ יש להם הרבה פעמים טריגרים ללחץ. אז לא אתפלא בכלל... עם אחד הטריגרים היה שעל שימיץ. כן, לעשות עליו שתיים על אחד וללחוץ אותו, הוא יחזיר אחורה ואז להיכנס. בדיוק, אז אני לא אתפלא. עדיין, הוא צריך להיות יותר חכם מזה ולהבין את זה. אבל חוץ מזה, גם שימיץ' במגמת שיפור עולה ועולה ועולה ועולה. קצת נתונים עליו, בואו נתחיל ואז נדבר על המשחק שלו. הוא עם 69 פעולות על המגרש, זה שלישי בקבוצה. 80% הצלחה, זה שני בקבוצה. מסירות קדימה, משהו מצליח באמת למלא את החור שהשאיר אחריו סק, בהקשר הזה של הנעת כדור, שתהיתי מי יעשה את זה כשסק יהיה באליפות אפריקה, אז הוא עושה את זה. סליחה, 49 מסירות עם 92% הצלחה, שוב, לא לחצו אותו הרבה אתמול, אז זה בסדר. מסירות קדימה עם 82% הצלחה, בין הגבוהים בקבוצה. ומסירות ארוכות, שמסתבר שזה מתחיל להיות הפורטה שלו. כן, כן, אני לא טוב. לצד, קדימה, אחורה, כאילו... אז שש מסירות ארוכות, סליחה רגע, עם ארבע מדויקות, שזה 67% הצלחה, זה לא רע בכלל למי שמוסר מסירות ארוכות, במיוחד מהשטח שלו. אורך המסירה הממוצע שלו הוא כמעט 25 מטר, לשם, ואגב הוא בלם, כאילו הוא נותן הרבה מסירות קצרות, זאת אומרת שהארוכות הן ארוכות, לשם השוואה, הבא בתור אחריו עם 20 מטר באורך מסירה ממוצע, זאת אומרת, הוא שולח את הכדור. זה יפה לראות, כאילו, כשסק, המסירות הארוכות שלו הם לפיירו, הכדורים ארוכים, ושימיץ רואה את הצדדים, ישר רואה שם את רפאלו, רואה על החסוניות מדויקות מאוד. אני זוכר שהכתימו את אורי דהן, אז הקליפ שעשה ערן יעקב בזמנו היה בדיוק על החיצים המדויקים האלה, על החסונית, ואתה רואה את שימיץ עושה את זה מדויק מאוד. ממש טוב. אתה יודע, זה משחרר המון, שחקן מקבל כדור כזה, זה מדלג לך על כמה שחקנים, נהדר. בחלק ההגנתי, תשעה חילוצי כדור, שזה שני בקבוצה. מאבקים הגנתיים 3 מ-3, 100% הצלחה. מאבקי אוויר, שזה כאילו קצת אמרנו, פתאום היה נקודה חשש שלו, זה 5 מ-9, 56% הצלחה, הוא גם פה משתפר. עירותי כדור, האינטרספשנים כן. של אמיגה, כן. פה נתן את הקרדיט, 5, ראשון בקבוצה, הוא מתחיל לעבוד טוב הגנתית, מתחיל לעבוד טוב בהנעת הכדור, וגם, אני אגיד עוד משהו, רואים שהקבוצה כבר מתחילה לסמוך עליו. מחזירים לו כדור, מאוד, מניעים מאוד איתו, חשוב. זזים יחד איתו, וזה חשוב. בוא נדבר על זה בהתאמה, על זה שנותן לו, נוסח עליו את הביטחון, זה שגולר יותר מאירן זהבי, הסקורר של הקבוצה, שון גולדברג שנותן... היית אתה עם הזה, גולים ב-24, זהבי 0, שון גולדברג 3. והפרחים לאלון מזרחי. כן, כן, נושא שם בולה בולה איפה, והוא מערבב שם... אלון מזרחי, ברור שיש לו איזה בובה שהוא דוקר, אותה שמה. טוב לנו, עובד איתנו, טוב לנו. בדיוק, אבל שון גולדברג באמת שעושה עבודה נהדרת, מעז לעלות קדימה, אבל עדיין אני מניח, ואנחנו רואים את זה שתמיד הוא מצליח לעשות את הבלמים שלידו טובים יותר, כך קרה עם פלניץ', כך קרה עם סק, עם בטובינציקה ועכשיו עם שימיץ. בוא נדבר וייס גם על המספרים של שון גולדברג וגם על המשחק שלו אתמול. תראה, אז קודם כל שון עם שער שלישי, כמו שאמרנו, שזה בכלל להתחיל עם זה, זה... אז כמו שאמרנו, יש לו 51 פעולות במשחק עם, ב-80% הצלחה. יש לו מבחינת
מאבקים, יש לו 7 מאבקים, 5% הצלחה. חילוצי כדור, יש לו 8 חילוצי כדור. בסך הכל משחק סולידי, משחק טוב שלו. חזר מהפציעה, נכנס לכושר משחק. 100% מאבקי הגנה, כאילו 4-4. כן, יש לו, כמו שאמרתי, משחק סולידי, מסת מה שצריך. חזר טוב מהפציעה, נכנס לכושר משחק, תורש שהוא... אני רוצה אבל לדבר איתך רגע ש... הוא חזר מזמן מהפציעה, יותר מעניין אותי ככה לדבר על התאום שקורה שם בהגנה, כי ברגע שאתה חזרת לקו 4, אז בעצם יש לך שם שני בלמים, על התאום שנבנה ביחד עם שימיץ. בדיוק, תראה, ששימיץ, ששון לא היה, או שהם שיחקו 3 בלמים, שימיץ שיחק לא בעמדה שלו, וראינו את זה. וכשעכשיו שון חזר ועשה כאלה חליפות אפריקה, אז כמו שדגו אמר, שימיץ פותח בצד ימין, שון פותח בצד שמאל, ואתה רואה שהם כל אחד, בוא נגיד, בעמדה הטבעית שלו ונוח לו, ורואים את זה, ויוצא מצב גם שהם מחפים אחד על השני. זאת אומרת, אם סימיץ' יוצא להרפתקה, אז אתה רואה את שון הולך טיפה אחורה ומחפה, ושון הוא מאוד, דינמי, והוא קורא את המשחק מאוד טוב. הוא לא הכי מהיר, הוא לא הכי חזק, אבל הוא יודע איפה לעמוד, הוא יודע איפה לעשות את הסטופים האלה, איפה לעצור את ההתקפות, ואתה רואה, שם את ה... שסימיץ' מקבל את הכדור לצורך העניין, אז הוא מאוד, 180, הוא לא מסתכל אחורה, לא יודע כאילו, הוא די, כן. אז שון יודע איפה לעמוד כדי לפתוח לו את המסירה, כדי שלא יקרה עוד עיבוד כמו שהיה נגד פתח תקווה בסיבוב הקודם, והוא כן נותן לו את הביטחון תמיד להיות פנוי ולקבל את הכדור מסימיץ' או מכל שחקן. אם לצורך העניין קורנו עכשיו עולה, אז אתה רואה את שון טיפה הולך יותר שמאלה ושומר יותר טיפה על חצי-חצי כזה עושה. בוא נגיד, עושה חצי בלם, חצי מגן, כדי לשמור על עוד יותר שטח, ורואים את ה... יש לו את היתרונות של תוך כדי משחק, ואתה רואה שכולם מרגישים את זה לדעתי בהגנה. בוא נעבור אל... כן, אמר וייס וצדק. בוא נדבר על פיינגולד, ילד הפלא החדש שלנו, שקודם כל גם כיף לשמוע אותו מתראיין. הילדים, אתה יודע, נוטים לזלזל לפעמים בילדים, או לא לתת להם לדבר. היום מכבי חיפה נותנת גם לילדים לדבר. אני רואה אתמול את פיינגולד, שמעתי את פיינגולד אתמול מתראיין בסוף המשחק, רהוט, יודע את מקומו, כיף לראות ככה שחקנים צעירים מתקשרים. בוא נדבר על המשחק שלו אתמול, על היכולת שלו גם כמגן ימני. כאילו, אני לא רוצה לומר את זה, אבל אתה... קצת שכחתי את סונגרן אתמול. זאת אומרת, הילד... נכון, אבל... אני חייב להגיד לזה רגע משהו, כי אני רואה את זה העונה... שדגו מצליח, כאילו גם אמרנו את זה, שהוא מוציא מכל שחקן משהו ש... לצורך העניין, סק עכשיו הולך לפות אפריקה, פתאום סימץ' נכנס והכל סבבה. איתמר ניצן לא היה טוב, שריף קיוף עלה להופעת בחורה, ולאט לאט תורש שהוא נכנס לקצב. אותו דבר פיינגולד עם סונגרן, אותו דבר פיירו ודוד, רפאלו שנכנס פתאום לנצב במקום שרי, כאילו הכל פתאום... כולם נכנסים ואתה יודע, ורצים ביחד עם, כאילו כמו מראות שליחים, וכולם ביחד, אף אחד לא... אני חושב שזה נקודה, אגב, מאוד חשובה, שאתה צודק, שזה נקודה ש... לא משנה מי נכנס. לכל אחד יש מחליף, אתה יודע, אנחנו מבוהלים על כל אחד, אבל לכל אחד יש מחליף. לא, המערכת עובדת. המכונה דופקת, לא משנה מי נכנס, והאמת, יש מלא חילופים, מלא כאילו, מלא, והמערכת דופקת כל הזמן. זו נקודה מאוד חשובה. בהקשר של פיינגולד, כמו שאתה אומר, הוא כאילו, כן, משכיח את זה שסונגרן לא נמצא שם. א', הוא באמת משחק כאילו מעין מה שנעשה אז עם סונגרן, שקורנו עולה יותר, אז הוא יותר המבוגר האחראי ונשאר, כן. ומשלים הרבה פעמים את הקו 3 הזה שדיברתי עליו, כשהקבוצה כולה יוצאת ללחץ. הוא עושה את העבודה שלו בהגנה נהדר, ומחפה על הבלמים, ולוקח את מה שצריך לקחת באגף שלו. והתאום עם חלאילי או עם סייף, מי שהיה שם? אז היה תאום, עם קני סייף זה עבד טיפה פחות טוב, ועם חלילי זה עבד לדעתי מצוין. זה עבד, היה שם כמה מהלכים שהוא, אלי וחלילי עשו שם טיקי טקות כאלה ומשולשים באגף, שזה היה מצוין. זה היה ממש כאילו כמו שסונגרן עושה עם לפעמים שדיברנו על סונגרן וחלילי, כן. שזה נכנס לקצב. שוב חשוב לי להגיד שצריך לקחת ברבון מוגבל, גם אנחנו, אתה יודע, מעללים, משבחים, מפארים, אבל עדיין זה המכבי פתח תקווה, זה המשחק, נכון. הם חלשים מאוד, צריך לקחת את הכל ברבון בעניין. מה שאני אוהב בפיינגולד, השנייה בלי נתונים בביקלום זה, אם אתה עכשיו תביא בן אדם זר, שלא מכיר את הליגה הישראלית, לא מכיר את מכבי חיפה, ותגיד לו, תסתכל שנייה לשחקן 22, מבחינת הביטחון שהוא מקרין, אתה לא תדע שאתמול זאת הופעת שיעית שלו בבוגרים.
ומבחינת הביטחון ומה שהוא נותן למשחק, ואיכשהו בכלל משתלב ומבקש את הכדור ומה שהוא עושה, אתה אומר, בוא נה, שחקן שיש לו כבר פה, יש לו פזם, בוא נקרא לזה ככה. וזה מעבר למה שהוא נותן מבחינה הגנתית התקפית מספרים, הביטחון הזה ואיך הוא נכנס, ולא, כמו שאתה אומר, צריך לקחת את ה... שנותנים לך את ההזדמנות, תיקח אותה, נראה לי שהוא לקח אותה בשתי עדיין. בוא לא נשכח שהשחקן כמעט היה חתום באולימפיאקוס בתחילת העונה, והנה, הוא פה איתנו וסוגר פינה יפה מאוד וגם שחק. בוא ניתן ככה בקצרה את הנתונים שלו. אז פיינגולד עם 60 פעולות על המגרש, עם 47 מסירות, זה השלישי בקבוצה. 83% הצלחה במסירות, שוב, יחס לזה שהוא כן עולה, זה דווקא לא רע. מסירות קדימה, 22, הוא השני בקבוצה אחרי קורנו, שתכף נגיע אליו. מבחינה הגנתית, מסירות, סליחה, לפני הגנתית, מסירות לשליש האחרון, 6 מסירות עם 83% הצלחה, זה מקום שני בקבוצה, יחד עם עוד כמה. חילוצי כדור, שאתה כאילו אומר, אוקיי, הוא מניע כדור ותורם ותוקף, אז חילוצי כדור 8, זה השלישי בקבוצה, יחד עם שון גולדברג, וזה, זאת אומרת, הוא עושה את העבודה שלו גם בהגנה וגם בהתקפה. מספרים יפים מאוד. בוא נעבור לפייר קורנו, שאתמול אנחנו רואים אותו בעוד תפקיד על המגרש, זאת אומרת, הוא נכנס, אתה יודע, נכנס קצת יותר לאמצע, אתה רואה את הילד, באתי להגיד, אתה רואה את מד החשיבות שלו, אני כולי פחד, אתה יודע, שהוא מבחינתי, גם העונה שעברה, גם העונה, זה שחקן הכי חשוב של מכבי חיפה. בוא נדבר על קורנו אתמול וייס. תשמע, קורנו, אנחנו אומרים את זה כמעט כל תוכנית, שהוא בורג מאוד מאוד משמעותי במערך של מגן חיפה, ואתמול גם, שהוא נכנס לתפקיד של העשר, הוא עשה את זה מדהים, שאפילו לא שמת לב שהוא נכנס לתפקיד שהוא לא מכיר. זה היה מדהים. יש לו, מבחינת פעולות, יש לו 97 פעולות. מה זה, הוא ראשון? הוא ראשון. אגב, הוא קונסיסטנטי. או ראשון או שני. עבר לי פעם כזה. כן, עבר לך, היה לך, קיבלת חיסון לזה. הוא באופן קבוע, או ראשון או שני בכמות הפעולות על המגרש, וזה בגלל, אגב, שהוא מאוד פעיל התקפית ומאוד פעיל הגנתית, וזה הרבה פעמים הקו שלו תמיד מחזיק. השאלה אם זה יגווה ממנו בסוף משהו, אתה יודע, בסופו של דבר תכף אנחנו נגיע לג'אבר ואנחנו נבין כאילו את הסיטואציה איתו. גם את הסיטואציה וגם את הירידה לגליץ' ב-4-0 עדיין, אבל... כי זה ג'אבר, אבל טוב, נגיע אליו רגע ברצות. דרך אגב, לגבי קורנו מה שאמרת, גם עונה שעבר וגם לפי דעתי בעונה הקודמת, היה איזה תקופה של חודש, חודש משהו שהוא היה פצוע והיה בחוץ. אז דגו צריך לשים לב ולהוציא אותו, או בוא נגיד יום רביעי נגד סכנין, לא לפתוח אותו, טיפה לרענן את השורות, לתת לו את המנוחה שהוא צריך. מה שאתה... בעיה ביום רביעי, יש הרבה חוסרים. נכון, אבל מבחינת קרוסים, לא יפתי אף אחד, אבל במקום ראשון בליגה בקרוסים, פייר קורנו. חוזה דיוק לא מי יודע מה, אבל הוא שם, זה חלק מהתוות המשחק. מה שלי תפס טיין אתמול במשחק, יש לו מסירות קדימה, לשש הקדמי יש לו 7 מסירות, עם ב-100% הצלחה. זאת אומרת, גם שהוא מוסר קדימה, הוא מוסר את זה מדויק. מאבקי אוויר, לא מאבקי, מאבקים בכללי וחילוצי כדור, יש לו אתמול 10 חילוצי כדור. יפה, מקום ראשון בקבוצה? כן, מקום ראשון בקבוצה לדעתי. עזיב? כן. שרה חילוצה כדור יפה, מקום ראשון בקבוצה. אז יש לו ככה, כמו שדור אמרתי, אני עובר על זה לכל השורה ככה במהירות. 97 פעולות על המגרש, זה הכי הרבה. 67 מסירות, זה הכי הרבה. מסירות קדימה, 29, הכי הרבה, עם 79% הצלחה, שזה טוב. כדורים ארוכים, 5-5, 100%. מסירות מקדמות, לא קדימה, אלא מקדמות את כל הקבוצה, 16. זה בפער הכי טוב, הבא בתוך רב עם 8. בסדר, וגם פה יש 75% הצלחה, זה לא מעט, זה כאילו מסירות שכבר הולכות קדימה. Expected assist, זה בעצם מדד הבישולים הצפויים, הוא שלישי בקבוצה עם 0.28, קרוסים 6, כמו שדור אמר, ראשון בקבוצה, הבא בתור אחריו עם 3, דריבלים 8, ראשון בקבוצה, יחד עם חלילי, הבא בתור אחריהם הוא עם 5 דריבלים, ורגע שנייה, מסירות לשליש האחרון, למה אני יורד כל השורה הזאת כדי לראות כמה משמעותי. מסירות לשליש האחרון, 7 עם 100% הצלחה. מאבקים, בכלל, גם הגנתיים וגם התקפיים, 22, הראשון בקבוצה, יחד עם חלילי. חילוצי כדור 10, הראשון בקבוצה.
מאבקים הגנתיים, 9 ראשון בקבוצה, שים לב כמה פעמים אני אומר ראשון בקבוצה, בגלל זה אני חוזר על כל הדבר הזה, כאילו, ומאבקי אוויר, 2-2, 100%. גם 100%, וואו, טוב, זה... זהו, היה חשוב לי פשוט להקריא את כל השורה הזאת, אני יודע שהתעייפתם באמצע, אבל... לא, לא, זה חזר. הסכנה, ראשון בקבוצה. חזרתי הרבה פעמים על המונח הראשון בקבוצה, בגלל זה הקראתי את כל הדברים. הראשון בקבוצה, בוא נדבר, בוא נעבור מהר, יש לנו גם להתכונן לסכנין גם, אז בוא נדבר על... חוליית הקישור, אחורי, בוא נדבר על שניים ביחד. אז בוא נדבר על חוליית הקישור, כן, בוא נתחיל קודם כל עם מחמוד ג'אבר, שאנחנו נאחל לו החלמה מהירה, תמיד מאבדים אותו ככה ב... עכשיו, אתה יודע, זה מתכתב עם הנתון שהוצאתי במהלך שבוע שעבר, על... קודם כל, על הטוטל דיסטנס של הקבוצה, זאת אומרת, הקבוצה רצה 105 קילומטר מול מכבי תל אביב. רק חשוב לי לציין, 105, לא, 109 או 105. לדעתי 109 וחצי, בגלל כן, אתה כן, מבלבל עם כן, ה... כן, כן, 109 קילומטר. מי שרץ הכי הרבה היה מחמוד ג'אבר עם 12 וחצי קילומטר, שזה המון עכשיו. זה עמי גם אחר בפרק, תבדוק אותי. ג'אבר רץ הכי הרבה. נכון, אז בדקתי, הלכתי ובדקתי והוצאתי את הנתונים. והוא צדק, עמיד הצדק. והוצאתי את הנתונים הפיזיולוגיים, מה שיותר הרשים אותי גם כן, שב-60 דקות ליאור רפאלו וגרד את ה-8 קילומטר, שזה המון, זאת אומרת, אם אתה לוקח ממוצע, הוא היה אמור להגיע ל-11, 11.5, שזה המון עבור ליאור רפאלו, אבל אני מדבר רגע שנייה על מחמוד ג'אבר. חשוב לי לציין שנתונים כאלה של קבוצה שרצה המון, זה לא תמיד טוב, אוקיי? זה נורא תלוי מול מי אתה משחק. אוקיי, כי פירטתי גם באותו פוסט שכתבתי את הנתונים, שנגדנו, פריס סן ז'רמן הגיע ל-105, ויובנטוס, מי שהחריגה, הייתה בנפיקה, שהייתה בעצימות כאילו משוגעת, הגיעו ל-115 קילומטר, בהיי דיסטנס, אבל אתה רואה שבסוף זה גובה מחיר. זאת אומרת ששחקן... במשחקים הזה. בדיוק, בסוף המשחקים הזה. ואתמול, ג'אבר... עושה גליץ' ב-4-0, כאילו על בן סער, שזה היה, אתה יודע, עוד גליץ' מיותר עכשיו, שאתה בטמפו של המשחק, אתה לא שם לב לזה, אתה לא חושב על זה, רגע, אני אקרא את השריר, אני אמתח את השריר, אתה לא חושב על הדברים הללו, ואתה יודע, והיה לזה מחיר. עכשיו, אני רוצה רגע שנייה להקריא את הנתון של אמיגוס, שאומר, שימו לב, ג'אבר העונה שיחק 1635 דקות. העונה. ג'אבר שיחק בעונת 21-22 ועונת 22-23 2020 דקות. בסך הכל. בשתי עונות, הוא משחק כרגע, כמעט משהו שיחק בשתי עונות יחד, וזה גובה את המחיר. אל תשכח, הוא היה גם פצוע הרבה זמן וכל הדברים האלה, אבל עדיין, אני ככה חוזר לאותו... זה היה פרק 200, אני חושב, עם דרור שמשון, שדיבר עליו כעילוי, וליאב נחמני המנחוס עשה עליו כתבה בישראל היום, על כמה זה, ואז גמרו אותו, בערב, כן. גמרו אותו, כן, אבל ג'אבר, בוא נדבר ככה בקטנה על המשחק, כי זה פחות חשוב, גם על החיסרון ועל הבור שהוא משאיר. ג'אבר, בוא נתחיל בזה, בבסיס, היה במשחק טוב. עשה את מה שצריך לעשות באמצע, אני חושב שזה כבר משחק שני שאנחנו רואים את דגו משלב את אותו יחד עם אלי מוחמד טיפה יותר מאחורה, ולעיתים הוא שש, לעיתים הוא שש, אבל ג'אבר תופס את עמדת השש יותר, אבל הם קצת משחקים יותר קרוב אחד לשני במובן האחורי, וזה עושה טוב לשניהם. אני חושב שלגבי מה שאמרת עם הפיזיות של ג'אבר, כן. כמעט כל שחקן שנחת פה, דילן אמר את זה, ואני לא זוכר מי כן, עוד כן. זה. וסום לא גרד הצביע עליו, נכון. אתם לא מבינים עוד איזה פיזיות יש בילד הזה. הוא כבר לא ילד כל כך, אבל בשחקן הזה. ואני חושב שכשהוא על המגרש, הוא נותן את עצמו ב-100% ורץ גם בטירוף כ-6, כ-8, כי עם הכניסות מקו שני, ושם את הגוף מאוד מאוד חזק במרכז המגרש, ויכול להיות, יכול להיות שיש בו פיזיות מטורפת, אבל שהוא גם קצת לוקח אותה לקיצון ומתעקש להוציא מעצמו יותר מדי, והוא צריך לדעת לשמור על עצמו קצת. ויכול להיות שלא טוב הריצת אטרף הזאת, דיברנו על זה אגב הרבה פעמים בעונה שעברה קצת על אבו פאני, לא בדיוק אותו שחקן, אבל דומה ברמת העצימות שלו של המשחק, יכול להיות שהוא צריך לדעת מתי... להוריד רגע את הרגל ולהוריד את הגז שנייה ולדעת לנוח טיפה על המגרש. זה נשמע אולי לא טוב, אבל
כל השחקנים הגדולים עושים את זה, יודעים מתי לתת את הפרס ומתי לשחרר רגע, ויכול להיות שהוא מביא את עצמו לקיצון כל הזמן, ובגלל זה אני לא רוצה קצת לחרוץ גורלות, כי אני מקווה שיחזור מהר, כל עונה יש לו פציעה כזאת, נכון, שמשביטה אותו ללא מעט זמן. כן, וגם הרבה פעמים אנשים אומרים, בדיוק כשהוא נכנס לשיא, אני חושב שזה לא במקרה, אני חושב שיכול להיות, שכשהוא נכנס לשיא, ואנחנו רואים אותו בשיא, הוא גם פשוט בטירוף, יכול להיות שהוא צריך רגע לקחת 10% למטה, כשהוא נכנס למוד הזה, ולדעת רגע לעצור. טוב, אבל בינתיים, בוא נגיד שבינתיים זה כבר חסר רלוונטיות, אנחנו נאבד אותו לתקופה הקרובה, בוא נדבר בהתאמה. סון שלו סופר משמעותי לדעתי. כן, מאוד מאוד, אנחנו תכף גם נגיע לגוני נאור, ואנחנו נדבר גם עליו. זה היה לו משחק טוב, ספציפית. בוא נגיד את המספרים שלו, ונעבור לאלי מוחמד מהר. הוא עם 42 מסירות, עם 93% הצלחה, מסירות ארוכות, 4-4, 100%, וזה חשוב לרגע להדגיש, מסירות ארוכות יחד עם הדריבלים, 3-3, 100%. זאת אומרת, בעמדה שבה הוא עושה, הדריבלים שלו הם הרבה פעמים כאלה שמשחררים את הקבוצה קדימה. זאת אומרת, יש איזשהו ברוך כזה מסוים, כן. והוא כאילו רץ ומשחרר את הקבוצה קדימה. גם הכדורים הארוכים, לדעת שאיזושהי קבוצה טיפה לוחצת אותך במרכז, ואתה יודע, יכול... הוא שחק 6 או 8? הוא שיחק 6, אבל כמו שאמרתי, אני חושב שדגו כבר הבין את הפטנט, והוא יותר משלב אותו ואלי טיפה ביחד מאחורה, ואז זה כאילו לא קליר קאט מי ה-6, אבל הוא היה 6 לצורך העניין. לא, אבל יכול להיות שאם אתה משחק ככה עם גוני, אז אתה יכול, אוקיי, טוב. כן, אני חושב שכן, אתה מדבר על זה. מסירות לשליש הקדמי, 4-4, 100%. עירותי כדור, האינטרספשנים, 4 שני בקבוצה. מאבקים 14, 5 בקבוצה, הוא הביא את עצמו והביא את האינטנסיביות שלו לתוך המשחק, ואני חושב שהוא עשה שם כמה סטופים מאוד חשובים. בוא נעבור מהר לאלי מוחמד, וייס. כן, מה שתופס לי פה טיין אצל אלי מוחמד, וזה מזכיר לי את אלי מוחמד הטוב והישן, יש לו אתמול 6 חילוצי כדור, 4 מתוכם בחצי של הריבה, שזה הרבה זמן לא ראינו, הרבה מאוד זמן לא ראינו, ואם אני מחבר איתו את מחמוד ג'אבר, אז גם את ג'אבר יש 7 חילוצי כדור, 3 מחצי הריבה, שזה מתחבר למה שדיברנו אותך את הפרק, שמכבי חיפה חוזרת ללחוץ. מבחינת פעולות, יש לו 44 פעולות, ב-66% הצלחה, 31 מסירות, 84% הצלחה. בוא נדבר, אבל רגע שנייה קדימה, אם אני חושב שאני גם רוצה רגע לשלב גם את גוני נאור של המספרים. אז לא, רק רציתי להגיד לגבי שתי הערות, לגבי מחמוד ג'אבר ואלי מוחמד כמקשה, שהם יוצאים ללחץ, בדרך כלל ביחד, ברגע שנשבר הלחץ, עוברים אותם, ואז יש בור מאוד מאוד גדול באמצע, גם דיברנו על זה. ודבר שני, אלי מוחמד חייב טיפה לחשוב התקפה. טיפה חייב לחשוב התקפה, כי כשהוא נכנס לתוך הרחבה אתמול ראינו, והיה לו מצב לביתה, והיה לו מצב, הוא ישר מנסה לחשוב על המסירה. ובשביל הגיוון בהתקפה, ובשביל שההגנה של היריבה, תחשוב שנייה שונה, הוא חייב פעם אחת לנסות לבעוט. אני לא מאמין שהוא בועט כזה גרוע. מקסימום יהיה איזה דיפלקשן וזה יגיע למישהו. בדיוק, הוא חייב לנסות לחשוב התקפה, כי יש לו את הכל. יש לו את הכל, הוא חייב טיפה לשפר את ההתקפה, ולנסות לא לבעוט בכוח ולהביא אותו בכוח למשחק, אבל יש לו לפחות פעם אחת במשחק מצב שהוא עומד לבד. אם זה לא בתוך החווה, אלא ל-16 לבד, תנסה לבעוט, יצא מזה דברים טובים, וזה גם יפתח טיפה יותר את ההתקפה שלנו. גוני נאור נכנס טוב למשחק, אתה רצית לשלב אותו ביחד. אז רגע, אני רוצה לשלב אותו, וקודם כל פרגן לו על שער ענק, שער כאילו מטורף. על החגיגה הייתה גם... החגיגה הקלאסית, ככה שהוא, אתה יודע, השתחווה, קד קידה לקהל. הבן אדם שנה כבר מתכנן את החגיגה של הגול הראשון, אתה רוצה, שלא תהיה לו אחת מוכנה בטוב. אני חייב גם לומר שנורא הפתיע אותי שיש לו שיר. לא ידעתי שיש לו שיר. אז או שהשיר הזה הוא שיר בהשאלה מהפועל ירושלים, אבל פתאום אני גם קלטתי את מסביבי, כי ישבנו אתמול ממש בסמוך לצפוני, פתאום התחילו לשיר שיר של גוני נאור, מתי עשו עליו שיר? חבר שלי אתמול אמר, תראה מה קורה, שהוא פעם אחת משחק קדימה ולא לרוחב. אז קודם כל... קודם כל נתן צ'יפ של ברזילאי, אתה יודע, זה לא של איזה... זה לא גוני, זה ג'וניניו, זה נתן... גוניניו. גוניניו, נתן איזה, באמת, צ'יפ יפהפז, שזה גם בא אחרי לחץ על כדור, שזה גם היה מאוד יפה, וחייב לומר שזה איש שקודם כל מבין כדורגל, הגיע כהבטחה, אני חושב שלא סתם הביא אותו למכבי, אלברמן הביא אותו למכבי חיפה, אני... בונה ומתוודה, הייתי לא פעם ולא פעמיים גם סקפטי, כי אתה לא רואה אותו מספיק דקות. אני מניח שכרגע אנחנו נראה אותו יותר. יכול לספר לכם סוד, בסדר? שגם אבא שלו, אבא של גוני נאור, בא ולמד אצלי במכללה.
קורס אנליסטים, כן, כדי לשפר גם את הילד, כדי לה... הוא היה איתך, נכון? הוא היה איתך. נכון, אבא שלו היה איתו בקורס, נכון? היה עם דור וייס. אתה מבין? אולי גם לאבא של גוני נאור שתיקיות. אני מחכה לילד של דור וייס עכשיו, לראות מה הוא ייתן לנו. זה לא היה כשהוא, היה כשהוא היה פה לירושלים. כן, זה המזמן, אתה למדת לפני הספירה. כן, אז שתבין כאילו שהמשפחה וגם גוני וכולם באו ללמוד כדורגל. היה כיף גדול לראות את גוני, שחוגג שער שני, אחד בנבדל, אחד עם יד ואחד שער אמיתי. בנבדל זה לא הוא, אחי. לא, כן, בנבדל. אתה מחכה, אתה מחכה לדין דוד בפינה, אני רואה. אני רואה, אני מקשיב. אבל בוא נדבר רגע על גוני נאור, באיזה דקה הוא נכנס? נכנס יחסית מוקדם, אתמול כמה שיחק? 68, משהו כזה 70. שיחק 20, כן, אוקיי. 32 דקות הוא שיחק. 32 דקות, שיחק למעלה מחצי שעה, בוא נדבר גם על המספרים שלו, וגם אני כן רוצה לשמוע על השילוב שיכול להיות עם עלי מוחמד, או איך אנחנו נראה אותו במרכז הקישור של מכבי חיפה. אז אני חושב שכרגע אין הרבה ברירות למי ישחק, זאת אומרת, חושבים קדימה, זה עלי והוא, ו... נראה לי, בפחות במשחק הבא, רפאלו ומצובים אז שירי, זה כאילו, זה הקישור, אין פה מה כן. זה. ואני כן חושב שדגו ימשיך במערך הזה של כאילו שניים אחורה, יותר קרוב ל-4-2-3-1 כזה מאשר ל-4-3-3 קלאסי, שהמשולש של הקישור הוא מורכב יותר משניים אחוריים, ואני חושב שהוא ואלי הם שני שחקנים מאוד מאוד אינטליגנטיים, ואני, היתרון שלהם הם שידעו להניע כדור מאוד מאוד טוב, כי זה מה שהם עושים טוב, החיסרון הוא ששניהם לא... סופר לוחצים וסופר אגרסיביים ויתנו את הגליץ' הזה סטייל ג'אבר של בגול הראשון שלנו כן. והיחיד מול מכבי תל אביב נכון. כזה שעוצר התקפה של היריב במה שקרה להרים אמברקס ולהדביק אותו לחלון. גוני נראה בחור עדינה, שאלה אם גם במגרש הוא אגרסיבי. לא, ממה לא... שראינו בדקות שהוא שיחק אני לא ראיתי איזשהו סופר אגרסיביות וכרגע... אבל גם בכל... לא היה צריך, אתה יודע מה הוא נתן את הגול הרביעי? לא, לא נדבר על אתמול דבר בכלל, כשראיתי okay. אותו על הדשא, לא ראיתי הרבה פעמים את האגרסיביות שלו, ובסדר, זה הסיכון המשחק שלו, זה לא... אי אפשר כל הזמן להשוות בין שחקנים ולהגיד זה ככה, זה ככה. זה הסיכון המשחק שלו. יהיה חסר לנו קצת... גם נטע לא היה סופר סופר אגרסיבי, אתה יודע. לא, נטע היה אותו, פיזי. היה פיזי. פיזי, כן. אבל אתה יודע, לא, זה לא אגרסיביות של ג'אבר, זה סגנון אחר לגמרי. אני חושב שנטע היה מאוד אגרסיבי, הוא כן? לא אגרסיביות מתלהמת כזאת. אתה לא רואה טאקל שהשחקן כן. שני עף להציע, אבל... לא היה קל לעבור אותו, הוא היה מאוד לא, קשה. ברור. לא, אז אני אומר, הוא היה אגרסיבי. הוא היה אגרסיבי מאוד... בקלאס. כן, כן, הוא אגרסיבי והוא דוחף אותך כזה ומזיז אותך, אבל אתה לא יכול לעבור אותו, ובקלות, או אתה גם, הוא גם ירדוף אחריך, עוד פעם, גם גוני ירדוף אחריך, אבל זה יהיה יותר, טיפה יותר רך. תהיה לנו הנעת כדור יותר טובה, יהיה חסר לנו קצת כוח במרכז מגרש, בוא נראה איך זה מתפתח. בוא נראה איך זה מתפתח. אני דווקא חושב השילוב שלהם, אם אני כבר רץ לסכנין, לדעתי, נגד סכנין, גון יהיה עלי, ועלי יהיה ג'אבר. זאת אומרת, שש אחורים ושש קדמי. כשאלי בפורמה, הוא כן יכול לדחוף, הוא כן יכול לחלץ כדורים כמו איזה פיטבול ולהשתולל. הוא רק צריך להיכנס בזון למשחק ולהדליק אותו, ויכול להיות שזה חלק מהצד של דגו, להגיד, אוקיי, כמו שדיברנו, שמי שנכנס נותן מה שצריך, יכול להיות שאומר לו, עכשיו זה עליך, תשתולל. יש מצב. יש משהו, יש משהו להוסיף על ליאור רפאלוב שנגמרו הסופרלטיב ונראה לי הפתיח שלך זה בוא נדלג מלך המגרש תקשיב שבעה שערים עוד שנייה בקצב זה בדיוק נאמר זה ילד זה אף אחד לא חלם שהילד ככה יחזור הביתה אז כיף לראות דיברנו עליו בפתיח אני שם לב אחרי שאמרת שהוא הגיע אמרת משהו על הרעיונות שלו נכון. נכון, אמרת שזה טקטיקה, מה שאמרת, אני קורא את הרעיונות ואני, אין, זה מדהים. אני מתמוגג, כן. פשוט מדהים לראות הבן אדם רהוט ומדבר, והכל העניין. לא רק זה גם מדבר, כדורגל, אתה רואה, הכל העניין, פשוט מדהים. זאת אומרת, חוכמת המשחק, אני חושב שחוכמת המשחק מגיעה בכל מיני אספקטים, שאתה או כאנליסט, או כאוהד, או לא משנה מה, נחשף אליו, זה גם ברעיונות, ואתה שומע, אתה מבין עד כמה הבנת המשחק היא עמוקה, היא גדולה, זה לראות כאילו איך אתה רואה דין דוד בין שני שחקנים, איך ששולחים לך פס, אתה יודע לעשות הולד שנייה עם הגוף ולתת לכדור לעבור אותך ואז להתקדם איתו. זה חוכמת משחק ברמה הגבוהה ביותר. אתה יודע, זה שחקנים, אתה יודע, ראיתי להבדיל, למרות שהם שיחקו באותו אזור, גם דבריינה וגם, דבריינה וגם רפאלו בבלגיה, חוכמת משחק של קשרים זה משהו שכיף לראות, ולראות את ליאור... כל כך חכם, והוא מגיע, ואמרת משהו בפתיח שלך, בסיבוב המהיר שלך, שהוא כל כך מדויק, ואנחנו רואים את זה גם בכמות העבירות, אני חושב שהוא עדיין מוביל בכמות העבירות של מכבי חיפה מתחילת העונה, זה לראות שהוא תמיד במשחק, הוא נורא נורא אינטנסיבי, ולהבדיל מג'אבר,
אפילו שזה בעמדה קדמית יותר. אל תפתח עליו עיניים. לא, לא, לא. הוא לא נפצע, אתה רוצה להגיד, אל תפתח עליו עיניים. לא, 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 לא אמרתי שהוא לא נפצע. הוא יודע מתי לרוץ, מתי לא לרוץ. נכון. זאת אומרת, אתה מחלק... זה הניסיון, זה הניסיון. נכון, אתה מחלק את הכוחות שלך. זאת אומרת, לא על עניין של פציעה, על עניין של כמה אתה יכול... דיבר מסיידגו על רגליים טריות, וזה רגליים אחי של שנת חפש אותי. ועדיין... אתה יודע לעשות את חלוק, אתה יודע מתי לצאת לספרינט, מתי לעצור רגע. אתה גם רואה אותו, רוב המשחק, אם תשימו לב, הוא כמו זובין מטה, למי שיודע מה המנצח, עושה לכולם ככה עם העיניים. רגע, תראה. חלק מהמנהיגות, נכון? נכון, לא, לא רק המנהיגות, גם אל תרוץ סתם. לא תמיד צריך לרוץ סתם, צריך לרוץ יעיל. בדיוק. כן, נעבור הלאה? לא, לא, יש לי נתונים עליו, ויש לי מה להגיד עליו, אי אפשר לא לתת לו את הקרדיט, את המקום, כאילו, פה, אז בוא, אז קצת נתונים, ואחר כך אני אעטוף את כל מה שאתם אמרתם. Expected assist, מדד הבישולים הצפויים, 0.4, השני בקבוצה. יצירת מצבים, שלושה, הראשון בקבוצה. קרוסים, שלושה, השני בקבוצה. דריבלים, חמש, זה השלישי בקבוצה, עם 60% הצלחה. פאולים שספג, זאת אומרת, עבירות שספג, שלוש, הראשון בקבוצה. פסים למסירות לשליש האחרון במגרש, שש, השני בקבוצה חולק את זה עם מאות שחקנים. מעבר לבישולים שלו, יש לו מה שתקרא second assist, זה מבשל המבשל, כן. אחד, הוא בין היחידים שהוא וחלילי שהיה להם את זה. מאבקים, 19, זה שלישי בקבוצה. דיברנו מעבר ליכולת שלו לתקוף, על היכולת שלו להגן, אז הנה אני מתחיל. מאבקים, 19 בקבוצה, 19 שלישי בקבוצה. מאבקי הגנה, מאבקים הגנתיים, 7, השלישי בקבוצה, יותר מהבלמים, יותר מהמגנים, יותר מהקשרים האחוריים, כאילו, מדהים, באמת, כאילו, להוריד את הכובע, ודור דיבר על זה, פאולים, 3, הראשון בקבוצה, הוא פשוט בא, ואם צריך לעצור את ההתקפה, הוא יעשה את זה, ואם צריך לעשות פאול, הוא יעשה את זה, הוא פשוט עושה את זה, וזה... נקודה אחרונה רק לגבי הרעיון דיברתם, אז מעבר לזה שהרעיון שלה מלא בקלאסה, גם, אתה יודע, המראיינים מנסים למשוך אותו לפה, לא שמעתי, אבל אוקיי. והוא לא... לא נפל. הוא בקלאס, מה זה לא נפל? הוא גם בקלאס, אבל דבר אחד שהוא כן אמר, אני שם גם כדי, לא יודע אם הציטוט מדויק, אבל בגדול, שם גם כדי לדחוף את כולם באימונים, ואני נכנס להם ברגליים באימונים, ואני שובר אותם באימונים, ואני דוחף אותם באימונים, וזה מתבטא על המגרש, אבל סחטן עליו שהוא גם עושה את זה באימונים. אין, כאילו, זה הצגה. באמת, הצגה. ליאור רפאלו בכפר גנים, כיף גדול. כן, בוא נעבור לילד שסוף סוף אפשר גם לראות מספרים קצת. ענן חלילי. גם שער בישול, נכון? שער כן, בישול. שער בישול. שער בישול אתמול. איזה שער ברגל החלשה. ולפני זה בישול, כאילו. אז זה מה שאמרתי, שער ובישול לילד, מביא, מנפק סוף סוף מספרים, האם גם הוא, הכוונת שלו מתאפסת קצת, כי קיבל את הביקורת על זה שלפעמים פול גז בניוטרל, אז... קיבל אותה, אגב, לא, כאילו, שיפר אותה. כן, שיפר אותה, בוא נדבר על הילד. הוא התחיל בשמאל, דגו עשה קצת איזשהו היפוך בינו בין כניסה, אבל אני חושב שזה לא עבד. היה פה איזה ניסיון להכניס את שניהם לאמצע, כדי לתקוף נראה לי את הבלמים, נראה לי, וזה לא עבד. הוא גם ככה משחק עם רגל הפוכה שם. לא, אני אומר... לא, בימין הוא משחק עם הרגל הפוכה. נכון, נכון. ועכשיו היה ניסיון להפוך את זה, כי סייף שמאלי, ולשים אותו בימין, תכף נדבר על סייף... לא, אנחנו התרגלנו הרי להצילי, שמשחק inverted winger, ואז נכנס שמאלה, נכנס לבלטה, ומשם האלוהים ישמור. אז זה לא עבד לו טוב אתמול, החילוף הזה. אני זוכר שגם מיגה דיבר על זה שבאחד המשחקים הקודמים, אני לא זוכר, הוא ביקש מדגו לעשות את זה, ודגו אמר לו, תחזור לאגף שלך, אז דגו כנראה... מקשיב לאמיגה. לא, אני לא מקשיב יותר לאמיגה. זרם עם חלילי ואמיגה, והבין שאולי הם לא אנשים הכי אמינים, ולא עליהם לא עליהם צריך לקנות את המלחמה. הוא אומר, מי שגומר לנו את העונה בינואר, למה זה לצלוח עליו? לא, אז הוא הקשיב לו, והוא הפך את זה, והיה פה איזושהי מחשבה, אני חושב, דווקא לתקוף מהאגפים ולהיכנס פנימה, זה לא עבד, זה לא עבד, ודגו לזכותו יאמר, דקה 25 קלה את הקטע הזה, או בין 20 ל-25 קלה את הקטע הזה, והחליף אותו, ומרגע שהוא שם את חלילי באגף שלו, זה היה חלילי של תחילת העונה, עושה פעולות מוצלחות, מייצר, אחרי שהוא עבר, זה עוד פעם, זה דקה 25, מיד קיבלת בישול ושאר, כאילו זה
תוך 10 דקות, לא יודע מה, רבע שעה, פחות אפילו. אתה לא עוד איזה בעיטה מסוכנת. כן, אז, ושם הוא פשוט כאילו הרגיש בבית, הוא התחיל עם הדריבלים שלו, והוא התחיל עם היציאות קדימה, והוא הרגיש יותר בטוח, ואני חושב שלפחות לעת עתה הוא צריך להישאר על אגף ימין, זה מה שהוא מקבל. הוא גם נתן עוד בישול אחד, שלא נחשב כמובן בסטטיסטיקה לדין דוד, שנפסל בגלל הנבדל הזה. הוא עשה המון לדעתי, מה שצריך באגף ימין. בוא נדבר בהתאמה, אם יש איזה נתון חריג, תגיד, אם לא, בוא נעבור ל 22 מאבקים הראשון בקבוצה. וגם אחרי הרבה איבודי כדור בקבוצה. לא משנה, בסדר. במקום כזה, אנחנו סולחים. קני סייף. אז זהו, אז בוא, וייס, בוא נדבר רגע על קני סייף, שלא נשכח, אוקיי, שהוא משחק שני בסך הכל, נכנס כדי להגן על התוצאה מול מכבי תל אביב, נכנס בכלל לאמצע, לעמדת ה-8-10. אתמול פותח ווינגר שמאלי, עובר להיות ווינגר ימני, ועל פניו, יש לו גם בישול אתמול, ועל פניו, משחק פנטסטי לקני סייף. כן, תראה, קני סייף. ראינו את היתרונות, ראינו את החסרונות, וגם ראינו, אתה יודע, עניין של התאמה. בדיוק. בואו לא נשפוט מהר, זה הכל. לפני המספרים, כמו שאתה אומר, צריך לקחת בחשבון משחק שני שלו, בוא נגיד זה אפילו פחות משחק שני, כי משחק קודם זה היה נגיעה. וכן ראיתי אותו כן נכנס וכן מבקש את הכדור וכן לא, אתם כאילו מכינים פה איזה כתב הגנה עליו, אני חושב שהיה מצוין. לא, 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 היה מצוין. אתם כאילו מתחילים איתו באיזה כאילו מסנגרים עליו, הוא היה נהדר. יכול להיות שגם אני, ואני, אתה יודע, אני גדלתי מהרשתות, ברשתות, אז אני תמיד רואה מה כותבים, ואוטומטית אני מסתכל ולראות בכל מיני ציוצים כאלה, וראיתי קצת איזושהי ביקורת על קני סייף, זה פה, זה שם, אז אני מסתכל אתמול, הבן אדם בישול, הבן אדם עם משחק... אבל נהדר לבישול, זה... משחק נהדר, תכף תן את המספרים שלנו, אנחנו נותן לקני. מישהו גם כתב לי, נראה לי אייל אמר לי את זה, שזו הייתה הפעם הראשונה ששני דרוזים פותחים בהיסטוריה, שבכם גם שני דרוזים פותחים ביחד בהרכב. בבקשה, אם אלה שני הדרוזים, אז אני בעד כל משחק, אחי. אני בעד כל משחק, מה... שכל דליה יבואו, לשם כל טוב. בדיוק, אחי, כאילו, אם זה מה שנותנים, אז אני בעד. אז בואו נדבר על... יאללה, כן, דורטן. קני. מה, אני? קני סייף, אמרנו, יש לו 57 פעולות, 58% הצלחה. מבחינת קורסים יש לו קורס אחד מדויק. יש לו בישול, נכון? אני לא עיוור. יש לו, היה לו זה בישול אתמול. אני לא יודע, פה בדוח לא החשיבו לו את זה בישול, אז אני לא יודע אם גם בסטטיסטיקה זה בישול. יש לו פה... זה על הגול של חלאילי, כי זאת אומרת, הוא הקביע, נתן קרוס, ואז כנראה... יכול להיות שמישהו נגע וזה, כן. נגע במישהו, אוקיי. מבחינת, אז יש לו קורס אחד מאחד. יש לו 3 דריבלים, 67% הצלחה. הוא נכנס 19 מאבקים, שזה יפה מאוד לתפקיד שלו. 6 חילוצי כדור, 1 וחצי יריבה. מבחינת מסירות, יש לו 8 מסירות קדימה, שמתוכם 7 הלכו לכתובת, שזה יחסית לתפקיד שהוא היה בו, זה אחוזים יפים מאוד. יש לנו, אבל אני אומר, זיו, יש לנו גם עניין של להבין, דיברנו מקודם על קורנו, ודיברנו, זאת אומרת, בוא לא נשכח שמדובר פה בשחקן סופר סופר ורסטילי. זאת אומרת, נכנסנו במכבי תל אביב ל-10. הוא יודע לשחק 10, הוא יודע לשחק 8, הוא יודע לשחק ווינגר ימין, הוא יודע לשחק ווינגר שמאל, הוא יודע לשחק מגן שמאלי. זאת אומרת, מה שאתה תצטרך ממנו... דיברנו על הגיוון הזה שהוא נדרש השנה בגלל כל הפצועים והלחץ והעומס, סליחה. אבל לפני שמדברים על הגיוון, הוא שיחק אתמול שני תפקידים, ובוא נשפוט אותו עליהם רגע. כן. ווינגר ימין ווינגר שמאל. עוד פעם, דיברנו על החילוף הזה עם חלילי. את שתיהם הוא עשה, את שני התפקידים הוא עשה מצוין. אגב, נתון אחד שכן להשלים רגע את דור, מאבקים הגנתיים ששמונה, השני בקבוצה. בואו רק נעשה בפרופורציה, כאילו את זה. הוא נכנס מצוין גם ברמת הדריבל שלו והתרומה ההתקפית. הוא נכנס מצוין ברמת הלחץ גם בקו ימין, גם בקו שמאל. הגול הראשון מתחיל, או השני, לא זוכר, מאיזשהו חילוץ שלו, שהוא נוגח שם. אני חושב שהוא בא ברמת אינטנסיביות מאוד מאוד טובה למשחק, הוא נכנס מאוד מאוד טוב, הוא תרם גם התקפית וגם הגנתית, אני חושב שהיה לו משחק מצוין, באמת. בסדר גמור. בוא נדבר על זה, אנחנו גם רוצים להתכונן לסכנין, כמו שאמרתי, בוא נדבר על חבר שלך, בוא נדבר על דין דוד, שכמו, אתה יודע, חבל שם יגלו פה, אבל בסדר, אני חולה על דין דוד, באמת, אני חושב שהוא חלוץ מצוין, ו... ההחמצות, כאילו מה שיותר נראה לעין, זה הנבדלים שלו, לא ההחמצות שלו. פיירו, ההחמצות שלו יותר, אתה יודע, זה מה שיותר נראה לעין.
אבל גם מול מכבי תל אביב, גם אתמול, החמצות, נבדלים, עשה את שלו בסוף, דפק כרטיס, שם שער, דבר אליי. תראה, דיברנו קצת בהתחלה מה הוא נותן לקבוצה, אז מה שהוא כן נותן לקבוצה זה דינמיות מאוד, מאוד טובה במרכז, הוא נותן את כל החיתוך האלכסוני שלו, שזה חלוץ של תנועה קלאסי, יודע לעשות, והוא עושה את זה טוב, ואז הוא עושה שני דברים, הוא גם מקבל את הכדור בפינה, ולא לא בהכרח בפינה, אלא טיפה יותר בצד, וגם מפנה שטח לאחרים שנכנסים אחריו, והוא יודע לשחרר את הכדור ולייצר מזה איזשהו מצב. לפעמים אני כן מרגיש שהוא, זה גם סממן של מישהו שלא מקבל הרבה דקות, הוא קצת חם מדי על הביתה, והיה עדיף שישחרר איזה רגע מסירה לפני שאתה כאילו בועט, אבל זה גם תכונות של חלוץ קלאסי שלפעמים לוקח את הביתות שאתה לא בכך חושב, וגם אני חושב שמיעוט הדקות גורם לו, אז אני ככה פה מוותר לו. אני חושב שהוא תורם המון לקבוצה, ואני חושב שסך הכל היה לו משחק טוב. אני אגיד את מה שעמיגה אמר עליו, אני אגיד קודם כל מה שאני אומר, אם פיירו היה מחמיץ את הכדורים של דין אתמול, הוא היה נשחט על ידי עמיגה. נשחט בכל, על ידי עמיגה וברשתות ובכל. אני כן, אבל כאן אשלים את המשפט שעמיגה תמיד אומר כשאני אומר את זה. אולי זה כן ביטוי לחוסר דקות שלו וקצת חוסר ביטחון וקצת זה, כי אנחנו יודעים שהוא כן יודע להכניס, אבל גם בתקופות הכי טובות שלו, לא צריך לשכוח, הוא היה צריך כמה כדורים כדי לייצר את הגול הזה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, הוא חייב להתפתח עם הסיפור הזה של הנבדל. באמת, הוא חייב להתפתח. הגול הזה שפסלו לו, זה גול שזה היה 3-0, אם אני לא טועה, אמור להיות. כן. זה גול שאמור לגמור את המשחק. עזוב שגמרת אותו בכל מקרה, אבל זה גול שאמור לגמור את המשחק. ואין שום סיבה להיות בנבדל בגול הזה. חלילי מקבל את הכדור, וההגנה נמשכת אליו, לדין אין שום בלם שהוא צריך לעקוף ולעשות תנועה עליו. כן, יש שם שטח לא. בלי עין רעה. שטח, אחי, מה שנקרא, נדלן המחירה, אחי, בוא תקרא עם גרשים מול הים, מה שנקרא. אף בלם לא לוחץ אותו, זה ברור שהכדור יגיע אליו, זאת אומרת, זה ברור שעוד שנייה חלילי מוסך, אז זה ברור כמו שהשמש זורחת בשמיים, והוא פשוט רץ קדימה, והוא רואה, ואגב גם עוד אין שום הגנה על הסיפור הזה, כי הבלם שבעצם שובר את הנבדל, הוא אחריו, זאת אומרת, הוא רואה אותו בעיניים, הוא אפילו לא צריך להסתובב אחורה, ולא... הוא עם הפנים לסיטואציה, רואה את הבלם, רואה את חלילי, והבלם לא רואה אותו, הבלם ששובר את הקו כן. הנבדל שיוצא לחלילי. צא מזה. צא מזה. כאילו, למה אתה רץ? אני לא מצליח להבין את זה. שנה הבאה ידקו. והוא חייב שנייה להתקדם הסיפור הזה, כי אני חושב שבסוף זה שערים שיכולים לפתח אותו. זה שערים קלים גם, קלים. קלים, הוא יכול לתת שערים קלים. שיעבוד טיפה לנקודה הזאת וישאיר אותה מאחוריו. חוץ מזה הוא עשה עבודה מצוינת. התמצאות במרחב, זה מה שנקרא. בוא, בקטנה, סוף פה דגורנו גם אתמול עם בישול נהדר, גם כן נכנס. נכנס לאט לעניינים. נכנס קצת מחץ, קינטה נכנס ל-22 דקות לראות. לא, אבל קינטה דווקא בניגוד למה שראינו ממנו בפעם שעברה, הוא נוקח את זה להביא שהיה באמת קצת מטשטש, קצת חריג. אנחנו נראה ממנו עוד הרבה. הוא כבר במשחק הזה, איך שהוא נכנס, 3 מסירות מאוד מאוד נכון. טובות לעומק, מאוד. לא, אחת חכמה כאילו שפתח את כל השמה. תסתכל, כן. תבדוק אותי, כמו שבדק את עמיגה, 3 כן. מסירות מאוד חכמות קדימה, וזה מה שהוא ייתן לנו עונה. דיברנו על, על הצורך לייצר יותר, הוא ייתן את זה. חד משמעית, יותר אימונים, יותר זה. היו עוד נכנסים כאלה קנדיל וגרשון. קנדיל בסדר, לקחו כמה דקות, אבל אחלה טוב שיש לנו את המחליפים הללו. בוא, הווה ונתכונן הזריז למשחק מול בני סכנין, ואבי אלזמרו שלנו, האנליסט של בני סכנין, קרב מוחות, מכבי חיפה מול בני סכנין. מה מחכה לנו במשחק הזה? מה הסגנון של סלובודן דרפיץ'? כי הם נראים יחסית לא רע בני סכנין. תראה, מה ש... תראה, סלובן דאביץ' משחק לרוב 5-3-2 או 5-2-3, okay. אבל בשונה ממה שנתפס, הוא מאוד נותן, הוא מאוד בא לשחק כדורגל. הוא... יש לו מאוד, ראיתי כאילו שהוא מנסה להעמיס את הצדדים, אם זה ימין ושמאל, בדאבלים ובשלישיות, ומנסה לפתח את הכדורגל. לראיה, שזה נתון שמאוד הפתיע אותי, מבחינת קרוסים, סכנין מקום רביעי בליגה. זאת אומרת, אחרי תוקח שלושת הגדולות, שזה אנחנו, מכבי תל אביב ופועל באר שבע, סכנין מקום רביעי בליגה בקרוסים, עם ממוצע של 14 קרוסים למשחק, שזה המון. נכון. לקבוצה שמשחק. יותר אגב מאגף ימין, מאשר מאגף נכון, שמאל. נכון, נכון. רק לתשומת לב החוגגים.
או המקביעים. בדיוק, אז זה דווקא מאוד הפתיע אותי, גם מבחינת חילוצי כדור, בני סכנין, מקום שני בליגה עם חילוצי כדור, 39 חילוצים למשחק, ונתון שמנוגד לזה, שהיא מקום ראשון בעיבודי כדור בליגה, זה נתון די הזוי, עם מעל 100 עיבודים למשחק. מה? סכנין. זה משהו, כאילו, מחשיב אתך על סך הכל שכל הקבוצות, שכל השחקנים, 100 עיבודים, מעל ל-100 עיבודים למשחק, זה משהו נתון הזוי לחלוטין, וזה גם מראה את את המקום שהם נמצאים בו, הם כרגע מקום שישי בליגה, יש להם 4 ניצחונות, 9 תוצאות תיקו, ו3 הפסדים. היא עכשיו סוגרת כבר משחק שלישי בלי ניצחון, יש לה 3 תוצאות תיקו. אם אני שנייה חוזר אחורה לתיקו הקודם, התיקו הקודם בסמי עופר, עצר רצף של 10 בעשרת המפגשים, מפגשי ליגה האחרונים, מכבי חיפה ניצחה את כל ה... זה מול סכנין? בדיוק, אז התיקו הזה הגול ההזוי הזה ששריף של יצא החוצה, כן. נכון? זה היה הופעת בכורה של שריף, קיבל את הגול הזה מ-30-40 מטר מפאון. הופעת בכורה של שריף, אפשר לקחת את זה לכמה מקומות. כן. אבל מה ש... סוכר יסום כאן, כן. אם אני רצתי על עוד נקודה מעט לסכנין, מבחינת חיסורים, קראתי שגם סער טאג'י וגם דור חוגי, כנראה בספק ליום רביעי, וזה וואו, מאוד מאוד משמעותי, כן. כי הם שניהם מלכי השערים של סכנין, כל אחד עם 3, אז זה יכול להיות מאוד משמעותי, גם איך דראפיץ' שיעלה, וגם מבחינת כל ההתקפה של סכנין, נקרא לזה ככה, היא בנויה על, עם דור חוגי יורד אחורה לקבל כדור, בערך כמו פיירו כזה, פחות פיזי, כן. וסער דאג'י שהוא קשר אחורי שמצטרף מקרב שני מדהים, ילד שהעונה זה עונת בחורה שלו בליגת העל, שחקן מדהים, נותן מספרים, אם שניהם בספק או שניהם לא ישחקו את כל המשחק, זה חיסרון מאוד מאוד משמעותי לבני סכנין. בוא תוסיף לי אמנה סכנין ושנתחיל להרכיב הרכבים. מעט מאוד אני אוסיף, אז דור צודק, הם בקרוסים הרבה, וגם סקרתי על השערים שהם כבשו, הם הרבה מגיעים מהצדדים, זה לאו דווקא קרוסים כאילו שאנחנו נורא שלנו את פירוז, אנחנו נורא רגילים שכל הקרוסים לראש, הם הרבה מוצאים קרוסים שטוחים. מדויקים מאוד. גם דווקא הרבה לא ממש לתוך הרחבת החמש, אלא טיפה החוצה. לזון פורטין. ושם דיברנו בדיוק על החיסרון של ג'אבר ועל החיסרון של שש, זה דגו והצוות שלו יצטרכו לתת איזה מענה לזה שהקישור אחורי כן צריך לסגור את הכניסות האלה מקו שני, או לא רק מקו שני, שמגיעות לבין החמש ל-16. אז האבן הרכיבה. כשהכדור מגיע. בסדר, אוקיי, בוא נרכיב. אז האבן הרכיבה, כן, אז שלך, זיו, תן לי את הרכב שלך, בוא נראה אם אני מסכים איתך או לא מסכים איתך. פעם שם הלכת איתי, אתה יודע שאנשים כתבו שעמיגה ימשיך להמר נגדנו, אחד מאיתנו עכשיו צריך לקחת את התפקיד של עמיגה ולהמר נגדנו. אני לא יכול להמר נגדנו, אבל אני אקח את זה עליי, בסדר. אין מה לעשות, אחי, כנס מתחת לאלונקה, אין פה, כאילו... חייב. הרכב. אני הולך עם... שריף, שימיץ, גולדברג, פיינגולד, קורנו. יש מרירה אחרת? פה, בדיוק באתי להגיד, אני הולך עם הסטנדרטי של ההגנה. קישור, אלי, גוני ושרי. ליאור לא יכול לשחק, נכון? ליאור לא יכול לשחק. וגם אתה יודע, טוב למנוחה. רגע, שנייה, הוא קיבל צהוב, בגלל זה הוא לא יכול לשחק? קיבל צהוב בכוונה. עכשיו התקנו את החוק ש... אבל מה, זה לא משחק? לא, התקנו השנה שזה היה משחק עוקב. אוקיי, מעולה, סוף סוף, אז זה מסבך את כל העניינים. אוקיי, יפה. סוף סוף, סוף סוף מקלים עלינו. אתה דברים כמו בן אדם, קיבלת את המשחק הבא. עוד מעט תכנס הכרטיס הכתום, בכלל זה פה סיסו בשמחו. רמזורים. אז בוא, עד הכתום, עד שנסתבך לגמרי. קישור, גוני, אלי ושרי. וחוד, אני כאילו אניח שפיירו עדיין פצוע. חלאילי, מה יש לנו בצדדים? חלאילי, דין וסייף, כן. כאילו אני מניח שפיירו עדיין פצוע, זה הנחת יסוד שלי. אם פיירו פצוע וחג'אז פצוע... גם עדיף לתת לו, גם אם הוא לא פצוע וגם אם הוא יחלים, אני חושב שפיירו... עוד משחק ש... כן, וגם... הוא מקסים, אם הוא קשיר, שיכנס מחליף. וגם דין נכנס לפורמה בשני משחקים האחרונים, אז תן לו רגע לרוץ, כאילו. הוא אמר לו שנגד סכנין דווקא זה יכול להיות לטובתו התנועות האלה. אגב, גם זהו, אז רק לסכנין, כשזה מתאים להרכב, כאילו, הם גם חוטפים הרבה בקרוסים כאלה. זאת אומרת, הם גם כובשים בקרוסים וגם חוטפים בקרוסים, וגם ראיתי שבאמת ההגנה שלהם די חשופה לשני דברים, שהם קרו במשחקים האחרונים שלנו, אחד ללחץ, ושתיים לתנועות האלכסוניות. אז בעצם כאילו קצת כמו שעלינו,
מבחינת מדיניות, טוב לנו. אחלה מדיניות, אז בוא, גם אני לקחתי את ה... גם לנו יותר מדי אופציות, אתה יודע, זה כזה... כן, ככה חסרים, זה רק להכניס את המעשה שיהיה חלוץ, חוץ מזה לא משהו חשוב דבר. בוא נלך לאימורים, אז אני אתחיל. זה בעיה, אגב, כי אם המעשה נפצע, מי יטפל בפצועים? אתה בברוך לא נורמלי. חזיזה, אתה יכול לעשות את מי שצריך. זה נראה לי מת להיכנס. מת. עכשיו חזק קצת לאימונים בזה, קצת עושה כושר בפאק. יאללה, תבוא, מחכים לך. אז 2-0 מכבי, זה האימור שלי למשחק הזה. אני אלך על משחק קשה, 1-0, 2-0 גג. אני צריך להגיד 2-1 לסכנין? כן. אז 2-1 לסכנין. זהו. כן, זה אמרת, אוקיי. זה הדף מסרים. כן, זה הדף מסרים. זה מה שהכתיבו לי, כן. על המקום של המיגה. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל המאזינים שלנו, לכל האנליסטים סביב הפודקאסט הזה. שיחזרו לנו כבר כל החטופים, אוף, אמן, אמן. אוף, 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 שכל החיילים יחזרו לשלום. תודה רבה שהזנתם, אני רפאל קבס, תודה רבה דור וייס, תודה רבה סימן מלאכי, אני רפאל קבס, החברים, נשתמע בפרק הבא, ביי ביי, להתראות.